טוב, אם צריך לתמצת את עולם המחירות למשהו אחד, באמת, כאילו משהו אחד פרקטי, קטן, יעיל, שבאמת יעזור לכם, איך אני עושה את זה? והיום אני רוצה לדבר איתכם על משהו שבמשך 6 שנים חקרתי אותו. 6 שנים אני בעולם המחירות, במשך 6 שנים חקרתי אותו, ובאמת ניסיתי להבין לעומק למה חלק מהאנשים מגיעים למצב שאחרי כמה זמן הם עולים לשיחת מחירה, והם יודעים להביא עסקה. וחלק מהאנשים, כאילו לא משנה מה הם עושים, לא משנה כמה הם לומדים, כמה קורסים, כמה הם שילמו ליועצים, הם מרימים את הקו, הם מנסים, ואני צריכה לחשוב על זה. חרפה, נכון? מה זה לדעתכם? מה ההבדל בין אלה שעושים את העסקאות וזה טק, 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 לבין אלה שלא? מאמינים בעצמם. אומץ. אומץ? יודעים מה חשוב. מה זה אומר? יודעים מה חשוב ויודעים איזה תחנות להעביר את הלקוח בשיחה כדי שהוא... אוקיי. נוגעים בכאב. זאת אומרת, זה ידע. כאילו, אם אני יודע איזה תחנות להעביר, כן. אני יודע לסגור עסקאות. כן. כן? קרוב לוודאי, כן. אוקיי. לדעתי יותר אומץ. יש אנשים, אגב, שלימדת אותם, אתה עושה גם אימוני מחירות, כן, אמרתי, נכון? כן, נכון. יפה, יש לך אנשים שלימדת אותם מחירות ולא מכרו בכל זאת? כן. כן? למה הם לא מכרו? זו שאלה טובה. למה הם לא מכרו? התשובה, כאילו... אגב, גם לי יש, כן? שלא יהיה זה. אני עבדתי עם מאות אנשים ויש גם כאלה שלא מכרו. אבל למה? כאילו לתחושתי שהם קצת ביישנים אולי, או חוששים, עוד לא, הם לא רוצים. לא רוצים. לא רוצים, או אפילו לא מוכשרים לתחום הזה. לא מוכשרים לתחום זה הזה. חלילה הסטיגמות. מה זה אומר? אני באמת לא פיצחתי את זה, אני לא יודע. אז אתה לא יודע. מה קורה שם, כן. אז אתה לא יודע. זה לא בטון, יודע. לפעמים זה הטון. אני יכול לאשר, אין לי ידע מדויק על זה. אוקיי. אני אומרת, גם אם תביא למישהו תסריט מחירה, גם צריך שהטון דיבור שלו ואיך שהוא אומר את הדברים, זה יישמע שהוא מאמין למה שהוא אומר, ולא סתם שהוא אומר רק כי אמרו לו להגיד. אוקיי. ומה זה תלוי? בביטחון שלו, במה שהוא מוכר. אוקיי. אז אם אני בטוח במה שאני מוכר, אני אהיה איש מחירות טוב? אתה פשוט צריך להיות לא פחדן. מה זה אומר? להאמין שאתה הולך למכור. המחיר מתחיל אצלך לדעתי. אוקיי. תראו, אני אחזור טיפה על הסיפור האישי שלי, כי חלק פה אני מניח לא מכירים לעומק. ואני אספר לכם איך זה היה אצלי. בדומה מאוד לסיפור של תמי, אני נולדתי לבית שבו יש ציפייה מאוד ברורה. מה הציפייה? תואר. תואר. אבא שלי יש לו 2 תארים בעולמות המערכות מידע, אמא שלי מורה, כל המשפחה שלי מצד אבא עובדים בהייטק. מה הם רצו שאני אהיה? הייטקיסט. וגם אני ככה חשבתי. הייתי ילד מבולבל, לא ידעתי כל כך מה אני רוצה. והאינסטינקט הראשוני שלנו כילדים זה מה לעשות? לעשות את ההורים מאושרים, נכון? כי ככה אנחנו גם לומדים לקבל אהבה. וזה מה שעשיתי. הגעתי לתיכון, נרשמתי למגמת הנדסת תוכנה, 10 יחידות מחשבים, 5 מתמטיקה, 5 אנגלית, all the way to the high-tech, מה שנקרא. טוב, מתחיל ללמוד, נאבק, באמת, נותן את המקסימום. באמת נותן את המקסימום. ומצליח גם לסיים. אמנם היה קשה, ויתרתי על לא מעט דברים בילדות שלי, אבל תעודת הבגרות הושגה. אוקיי, מגיעים לתחנה השנייה. אם אני עכשיו לומד ביחידות מחשבים, מתמטיקה, אנגלית וכאלה, לאן אני מכוון בצבא, מי יודע? 8-1. איך? 8-1. 8-1? מה זה 8-1? נמצאת כרגע יחידה? לא, זה כאילו קיצור של חבר'ה שיוצא 8200 כל ה... 8200, מודיעין, סייבר, כל העולמות האלה. יפה. וככה גם אני עשיתי. אפילו ביקשתי ממש לדחות את הצבא. אני הייתי בין הגדולים בשכבה שלי, כאילו יצא שהתגייסתי בגיל 19. אמרתי, טוב, מה שצריך לעשות, כמו שאמרנו, אם אנחנו רוצים משהו, צריך לשלם מחירים, נכון? צריך להתחייב, צריך לעשות מה שצריך. יפה. אז גם אני אמרתי, אוקיי, צריך לדחות את הגיוס בשנה? נדחה את הגיוס בשנה. מה הבעיה? דוחה את הגיוס בשנה, מתחיל לבקש כל מיני מיונים, ובאמת הצלחתי להגיע למיון של גם הסייבר, מישהו פה מכיר בהרמת יד? שמעתם על זה אולי, את השם הזה? יפה. לא אשכח את היום הזה, אני מגיע לאיזושהי כיתה, נכנס, היה גם כיתה כזה, הרבה אנשים וכאלה, נכנס, מתיישב, מולי יש מחשב, במחשב יש חידה. אני יושב במשך 6 שעות, ואפילו לא מזיז את האחבר. אין לי מושג מה לעשות. פשוט יושב, בועל במחשב, ולא מבין מה אני רוצה.
לא מבין מה אני אמור לעשות עם החידה הזאת. טוב, יוצא משם מתוסכל, כי אני מבין שאתם יודעים, אם הייתי 6 שעות מול המחשב ולא עשיתי שום דבר, כנראה שלא עברתי. ואיך שאני יוצא לידי עוד איזה בחור, שיער כזה מקורזל, משקפיים, כאילו כל הסטיגמות של הדופנישמירצים האלה, והוא יוצא, בסדר? וואו! איזה אורגזמה, איך נהניתי! אני מסתכל עליו. אחי, כאילו אנחנו היינו באותו חדר, מה קורה איתך? טוב, באותו יום ירד לי הסימון. הבנתי משהו מאוד פשוט. אני לא אוהב לרשום קוד. אני לא נהנה מלרשום קוד. זה לא מושך אותי. הייתי ילדים בכיתה שבאמת זה היה הפאן שלהם, היו חוזרים הביתה, מתחילים מוצאים איזה משחק, מוצאים איזושהי אפליקציה. אני לא, אני עשיתי כי צריך. טוב, סבבה, מבין שזה לא המצב. מפה לשם התגייסתי לשירות קרבי בחיל הים, בסטילי, מי שמכיר, מסיים 2-8 ויוצא לעולם הגדול. גוזר את החוגר, מעלה את הסרטון לאינסטגרם, היום הגדול הגיע. רק מה קורה רגע אחרי שמשתחררים? טיול גדול. חד אלוהים, חרדות. לא, אני לא עשיתי טיול גדול. איך? חרדות, לא יודע מה לעשות. למה חרדות? יפה. לא יודע מה לעשות. לי היה מסלול מכוון בראש, אני הולך להייטק, ואני מבין שזה לא הולך לקרות. אבל, צחוק הגורל, דווקא הגעתי להייטק, רק בתור מאבטח. חיפשתי עבודה, היה לי חבר שכבר עבד, השתחרר כמה חודשים לפני, אמר לי, וואלה אחי, אני פה מאבטח בחברת הייטק, בוא תיכנס איתי, לא עושים יותר מדי, יש לך כאילו תנאים סבבה, אתה יכול רוב הזמן לשחק בטלפון, לעשות מה שבא לך, אמרתי, טוב, עדיף לי מאשר להשתחרר ולהיות מבולבל, לפחות להיכנס ליד עבודה, להתחיל משהו. טוב, נכנס באמת לעבודה, מוצא את עצמי כל בוקר קם באיזה 5-6 בבוקר, שם על עצמי איזה חולצה כזאת של המאבטחים, מכירים את הווסטים של המאבטחים? אתה בטוח מכיר? כן, דגמח, אקדח מאחורה, מאבטח. עכשיו, בתור התחלה, שאתה יוצא לאזרחות, ואתה רגיל כל היום להיות תחת תנאים וחוקים וצהל ועניינים, דווקא מגניב. אני קם בבוקר, אומנם בשעה די מוקדמת, אבל אין לי יותר מדי מחויבות. אני יכול מבחינתי יום אחד לצאת למסיבה עד 5 בבוקר, לישון 2 בלילה, לקום למשמרת, והכל טוב, יושב לי בעמדה, משחק בטלפון, עושה מה שבא לי. רק מה? הזמן מתחיל לעבור, ואנשים מתחילים לעשות דברים. אני כבר באותה תקופה בין 22, וחלק מהחברים שלי, כמו שאמרת, טסים לטיול הגדול, חלק נרשמים לפסיכומטרי, חלק אפילו כבר מתחילים את התואר, ואני כבר שנה בהבטחה, ואני שואל את עצמי, אוקיי, מה הלאה? מה עושים? טוב, הבנתי שתואר זה כנראה לא האפשרות, כי למדתי כבר בתיכון וראיתי שאני לא כל כך נהנה מזה. להתקדם בהבטחה, לא יודע מי שמכיר פה הבטחה, אז יודע שאין באמת איזה שכר מטורף שעושים, כאילו ספציפית באיפה שאני הייתי מרוויח 6,000 שקל, כי עשיתי ממש את הקורס הכי בסיסי שיש. בוא נגיד האחמה שלי עושה 8,000-9,000 שקל, לא איזה חלום חיי, כן? טוב, מתחיל טיפה לחקור, בגלל שהיה לי הרבה זמן פנוי בתור מאבטח, אז פשוט הייתי רואה מלא סרטוני מוטיבציה. אותה תקופה, זה בדיוק התקופה שאלכס דניאל פרץ לרשתות, מלא סרטונים, חופש כלכלי, הצלחה, עניינים. טוב, רואה, בכל זאת, יש לי מלא זמן פנוי. ואז אני אומר, אוקיי, חופש כלכלי, הצלחה, סבבה, כאילו, אבל בפועל אני כל יום קם בבוקר ופותח שער להייטקיסטים. אז מה הלאה? מה הלאה? מי יכול לחשוב? מחירות. ולמה מחירות? כי מחירות לא צריך איזושהי הכשרה מטורפת של כמה שנים. מתאמנים בלדבר מול בני אדם. כסף, יש כסף. לא יודע מה אני רוצה לעשות, אבל לפחות יהיה לי כסף, אני אבחר מה אני רוצה. טוב. נכנס לגוגל, כי לא באמת היה לי יותר מדי ידע בתחום, ולא הכרתי את אלכס בזמנו. נכנס לגוגל, רושם עבודה במחירות, ורואה מלא כזה משרות של עוד ג'ובס, ואפילו רושם קורות חיים ומגיש אותם. אז בזמנו לא היה AI כמו היום, שרושם לך הכל ודואג לך, אז אשכרה רשם את הקורות חיים בעצמי, כמובן, מזייף קצת פה, מזייף קצת שם, ומתחיל לקבל פניות. טוב, מתקשרים אל האנשים, שואלים אותי כל מיני שאלות, הכל, היית לוחם בצבא, מגניב, מה אתה רוצה, מה אתה פה, מה אתה שם, טוב, מה הניסיון שלך? מה זאת אומרת? אין לי ניסיון, בשביל זה אני מתקשר אליך. אין לך ניסיון? אז אין לנו מה לעשות איתך, מה אתה רוצה שנעשה איתך? טוב, אמרתי בסדר, אולי זה כמה עבודות, לא נורא. טוב,
מרים ככה הרבה טלפונים במשך שבועיים, באמת מדבר עם עשרות אנשים, וכל פעם אותו דבר. אין לך ניסיון, אין לך ניסיון, אין לך ניסיון, אין לנו מה לעשות איתך. יום אחד אני מגיע לעבודה בהבטחה, ואני אומר לעצמי, טוב, אני מבין שזה לא עובד. בואו ננסה איזושהי דרך אחרת. בואו ננסה לעבור על כל הרשימת אנשי קשר שלי, צבא, עניינים, חברים, בית ספר, לראות אולי מישהו מכיר מישהו שעובד במחירות. מתחיל לשלוח מלא הודעות, מקבל כל מיני טלפונים, אפילו מתחיל לשוחח גם עם כמה אנשים בטלפון, אבל מה שנקרא, שוב חוזר הניגון. אין לך ניסיון במחירות, אין לנו מה לעשות איתך. עוד יום ועוד יום. אחד הימים אני מגיע, מוציא איזושהי שיחה, גם לאיזה מישהו שקיבלתי את המספר שלו, גם מדבר, גם אין לך ניסיון, לא רלוונטי, ותוך כדי שומע אותי איזה חבר שלי בהבטחה. הוא בא אליי והוא אומר לי כזה, בונה, שמעתי שאתה כאילו מחפש עבודה במחירות, אני רואה אותך כל יום מרים טלפונים וזה, נכון? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לי, תשמע, וואלה, יש לי חבר שלפני כמה חודשים התחיל לעבוד פה באיזושהי חברה. תן לי לדבר איתו, אולי הוא יוכל לארגן לך איזה משהו. אמרתי לו, בטח, אני אשמח, מה? טוב, עוברים איזה יומיים, מקבל באמת את הטלפון. הוא אומר לי, תשמע, הבנתי שאתה מחפש עבודה במחירות. שמעתי גם שאתה חרוץ, כל היום, מוציא טלפונים, זה, כאילו ממש נהיית איש מחירות בלי להיות איש מחירות. אני איתך הכי כנה, אני לא מקבל אנשים בלי ניסיון. אממה, לא יודע מה, בגלל שאתה חבר שלו, ושמעתי שאתה באמת רוצה את זה, ואני כבר הרבה זמן מחפש איש מחירות ולא מוצא, אני מוכן לתת לך הזדמנות. בוא, תעבוד אצלי חודש, אם תצליח, תמשיך, לא תצליח, לא תמשיך. מוכן לקחת את העסקה? מה אמרתי לו? בטח, רק תיקח אותי, תן לי הזדמנות ואני מוכיח. יאללה. טוב, מגיע יום ראשון, אני ברוך השם, קם בשעה נורמלית, לא 5-6 בבוקר, 8-9, שותה בכיף קפה, שם על עצמי חולצה מכופתרת, מכנס אלגנט, צחצח את הנעליים, ונכנס למוקד מחירות. היית במוקד מחירות, נכון? איך התחושה פעם ראשונה להיות במוקד מחירות? חרדה. חרדה? פעם ראשונה. רגע, מה עבדת לפני זה? לפני באיזה מחסן. אוקיי, ביחס למחסן, מה האווירה במוקד מחירות? וואו, מכובד מאוד. מה זה אומר? אנרגיה, בלונים, מוזיקה, אנשים מקפיצים כדור. כן, כן. בוא'נה, זה עולם אחר. זה לא מוקד כזה. זה מוול סטריט, בדיוק. כן. טוב, אני נכנס למוקד, באמת מתלהב, כולם מלבושים יפה, עסקאות, כסף, בלגנים, בונוסים, יאללה, איזה יופי. ומתחיל הכשרה. כמה פה עברו הכשרה במחירות? כולם, איזה יופי. מה עושים בהכשרה במחירות? קוראים את המעזבח. כן, אתה מקבל תסריט, אתה לומד את התסריט, אם ממש משקיעים בך, אז יש לך גם כמה ימים מסודרים שאשכרה מלמדים אותך, ואחרי זה מה עושים? האזנות. תקשיב לכל מיני שיחות, עניינים, בלגנים, וברגע שתתחיל לקלוט את העניין, נעלה אותך לקו. טוב, עובר את שלב האזנות, ומגיע רגע החרדה שדיברת עליו, מתחיל לעלות לקו. ואני מתחיל להוציא שיחות, ווואו, וואו, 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 מה שקורה בשיחות. מה קורה בשיחות הראשונות? עם מי אני מדבר? לידים קרים. לידים קרים. יא בן זונה! מה התקשרת לפה? לא, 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 נתק אותי בכל... לא, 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 לא. כללים. תמחק אותי. תמחק אותי, נתק אותי, אל תקשר לפה. מי זה? מי בכלל את המספר שלי? כללות. מה זה? טוב, הוא אומר, בסדר, לידים קרים, נו, מה לעשות? זה חלק מהדרך. טוב, יום ראשון על הקו, מן הסתם, לא סוגר עסקה. מגיע ביום השני, פול מוטיבציה, אולי היום זה יקרה, אולי היום זה פה, ראיתי סרטון מוטיבציה, למדתי איזה טכניקה, יאללה! לא סוגר עסקה. וככה יום שלישי, וככה יום רביעי, וככה יום חמישי. שבוע הראשון במחירות, שומע את כל התירוצים האפשריים. אשתי אכלה לי את האשראי, הכלב גנב לי את זה, לא יודע מה, באמת תירוצים שרק אלוהים יודע מאיפה אנשים מפליצים אותם. ואנשים לא סוגרים עסקאות. מישהו פה, זה קרה אגב, שהוא נכנס למוקד מחירות ולא סגר? כן. איך התחושה? וואו, לחץ, לא נעים, פדיחה. פדיחה. ראש ברצפה, מלא דברים. נכון. טוב, אבל אמרתי לעצמי, בסדר, שבוע ראשון, כאילו, בסדר, כולה שבוע ראשון במחירות. טוב, חוזר הביתה לסוף שבוע, טיפה קורא ספרים, שומע פודקאסטים, סרטוני מוטיבציה, yes we can, אני יכול, אני פה, אני שם. מגיע שבוע שני למוקד, ראשון, שני, שלישי, רביעי, לא מביא עסקה. יום חמישי אני מגיע למוקד,
כמו שאתם, טוב, כולכם עברתם במוקד מכירות. מוקדי מכירות איך נראים? קירות שקופים, נכון? בדרך כלל רואים כזה את כל המשרדים. טוב, אני נכנס לי ככה למוקד ביום חמישי, רואה את הבוס שלי מרחוק מסתכל עליי, בוא. יש לנו שיחת צפופה לעשות. טוב, מתיישב, אומר לי, תשמע, אתה אחלה גבר. יש לך באמת ארגזים של מוטיבציה, לא ראיתי דבר כזה. אנשים פה אוהבים אותך. אבל תראה, במכירות יש לך רק תפקיד אחד. להכניס כסף לחברה. ואתה בשבועיים שאתה פה, לא הכנסת כסף לחברה. אז לך, שתפשף באיזושהי חברת ביטוח, כרטיסי אשראי, תמי 4, עוד כמה חודשים. אם תראה שאתה מצליח, דבר איתי. מה עושים? כפה. מישהו פה חווה את זה אגב, בהרמת יד? פיטורים? לא כיף, נכון? אגב, פעם ראשונה בחיים שפיטרו אותי מאיפשהו, כאילו זה היה נשגב מבינתי, מה שנקרא. טוב, הספרים אומרים דבר אחד. כל האנשים שמגיעים למטרות שלהם זה אנשים לא ויתרו, בדיוק, המשיכו להתמיד, לא משנה מה, אז אני מתמיד. טוב, באותה תקופה לא הכרתי את אלכס, אבל הכרתי את ניר דובדבני, ויש לו כל מיני קורסים, למכור כמו ארנב, למכור כמו שפן, אמרתי, אוקיי, בוא נתחיל, בוא נביא את הארנבים, את השפנים, העיקר שנלמד למכור, סבבה. הצלחתי לשים את היד שלי על איזשהו קורס דיגיטלי שלו, נכנסתי גם לסטימצקי, לקחתי מלא ספרים, תקשורת בין אישית, NLP, ביטחון עצמי, שאלת שאלות, כל דבר שחשבתי שבאמת יוכל לעזור לי. ונכנסתי לעוד מוקד. ברוך השם, אחרי שהייתי שבועיים בעולם המכירות, למדתי יפה מאוד איך לנפח את הרזומה שלי, אז אמרתי שאני עם ניסיון במכירות, בוודאי, עבדתי פה, שם, זה שזה היה שבועיים לא ידעו, ופה כבר היה יותר קל להתקבל לעבודה השנייה. אני במקור מרחובות, העבודה השנייה שלי הייתה בתל אביב, והשעות העבודה שלי היו מ-9 בבוקר עד 3 בצהריים. סבבה יחסית, 6 שעות, נכון? שכר בסיס 4,000 שקל, אממה, אני כל בוקר הייתי מגיע, ונשאר עד השעה 8-9 בערב. למה? אמרתי, מה שצריך לעשות בשביל להצליח, אני עושה, לא אכפת לי מה. טוב, מוקד שני נכנס, ומתחיל טיפה למכור. פתאום מחירה, סבבה. כבר לא 0 עגול, לא תחושת כישרון מוחלטת, יש מחירות. אבל לא מגיע ליעדים שלי. נגיד יש לי יעד של 100,000, מגיע ל-30, ל-40, מקסימום ל-50. ואני כבר כמה חודשים במחירות. ואני כל יום עושה מדיטציות, קורא ספרים, עושה שיחות. הבוס שלי אחת לשבוע בא ומלמד אותי מה צריך לעשות. שומע איתי שיחה, פה תעשה ככה, פה תעשה ככה. נותן לי את כל הכלים. עכשיו, לא רק זה. במוקד שאני נמצא בו, אנשים מוכרים. כאילו נמצא עם אנשים שאחד לידי עושה 15,000 ממוצע. עוד אחד, 18,000 ממוצע. עוד אחד, 20,000 ממוצע. עוד אחד, 22,000 ממוצע. אנשים לידי כבר מוכרים. ואני חצי שנה כבר בתחום הזה. כל יום, מ-9 בבוקר עד 9 בערב, ועל בסיס חודשי אני עובר שיחות שימוע, כי אני פאקינג לא מוכר. מה לא עבד לי? מוצר חרא. כאילו שאתה לא מאמין במוצר הזה. האמנתי במוצר. לדעתי, כן. אני לא יודע, אבל מה, לנחש? בשביל זה התכנסנו עד הלום, לא? הרבה כלים. איך? הרבה כלים. אתה חולה על כלים. אתה אוהב כלים, אה? פטיש, כן, כאילו, בתוך השיחת מחירה. מלא כלים. זה קשור לעצמך, זה לא קשור לכלים. היית השיחה ולא אמרת שתמכור. טוב, אתה יש לך צ'יטים, כי אתה כבר היית בהרצאה שלי, לא? שמה? היה לך רצף של כישלונות ואמרת, טוב, עוד שיחה שבטח לא תיסגר. עכשיו בסגנון הזה? אוקיי, מיינדסט. לא נראה לי שזה מנטלי. אתה חושב שזה אוקיי? אולי זה גם... כל אחד במה שזה היה שלו. הקטע של החברות ביטוח שמופיעים לך אנשים קודם כל לא הייתי בחברת ביטוח. אף פעם לא הסכמתי לעבוד תמורת ההנג. זה לא מנטלי, אז זה פיזי? לא, נגיד להשתמש בהמון דברים שהם לא רלוונטיים לשיחה. אוקיי. זה לא מנטלי. אני חושב שזה מנטלי. מה זה אומר? אם בן אדם לידך מוכר, ואתה לא, ואתה שומע איך הוא מוכר, אתה שומע את תסריט מחירה, הרבה פעמים אתה גם באותו תסריט איתו, ואתה לא מוכר והוא כן מוכר, אז יושב אצלך. זה לא אצלך. מה זה אומר יושב אצלי? מה יושב? שאתה מתחיל את השיחה, שומעים את החוסר ביטחון, אוקיי.
אז מה עושים עם חוסר ביטחון? אם אני חסר ביטחון, לא יכול להיות יש מכירות טוב? אני חושב שחוסר ביטחון הוא לא נובע רק מטונציה או משהו כזה, זה נובע אצלך אם אתה נגיד לצורך העניין, השיחה תלך אוקיי, מה המספר אשראי, או טוב, תחשוב על זה. אוקיי. כאילו זה לא רק בטונציה, זה גם לאן אתה לוקח את השיחה. אתה אומר, אוקיי, כולם רוצים לחשוב על זה, והאדם שפתאום הוא בא לסלוק, אתה לך זה מוזר. אתה אומר, אוקיי, הוא בטח צריך לחשוב על זה גם, מה זאת אומרת, הוא רוצה לסלוק. אוקיי. ואתה בתת מודע שלך לוקח את זה לכיוון של לא תהיה סגירה. גם אם בן אדם רוצה לסגור. אוקיי, קודם כל בוא נסכים על דבר אחד. אם בראש שלי יושב, הוא לא יסגור איתי, הוא לא יסגור איתי. אם אני ניגש לבחורה ומתחיל איתה ואני אומר, למה שהיא תצא איתי? היא לא תצא איתי. כי זה האנרגיה שאני מגיע איתה. כן. אז למה... לא בהכרח, כי היו מלא לקוחות שאמרתי, הוא בחיים לא יסגור, והמשך את השיחה והוא סגר, אבל זה משהו אחר. שהיית עם ביטחון או בלי ביטחון? אי ביטחון, אבל כאילו... עזוב בו, יכול להיות שהוא שכנע אותך אחרת, אבל אתה בעצמך, היה לך ביטחון בעצמך שאתה יודע לסגור? כן. אוקיי, סבבה. לא יסגור. הפתיעו אותך, סבבה, זה יכול לקרות. אבל לא קרה שאתה היית חסר ביטחון בעצמך, ופתאום הבאת איזושהי הברקה, כאילו. כן, נכון. יפה. יענו, אבל הקטע שאני גם חוויתי אותו, הרי איך אתה פותר חוסר ביטחון? הולך ועושה את הדבר. עכשיו, ככל שאני הולך ועושה את הדבר, אני חווה יותר את הכישלון, ואז אתה נמצא באיזה לופ כזה שלא נגמר. מה זה אומר כישלון? את התחושה הזאת, מה זה תחושה? אנשים אומרים לך, אני צריך לחשוב על זה, אני צריך זה, סבתא שלי, אבא שלי, הכלב שלי. ואז אתה אומר לעצמך, טוב, אז מה לא בסדר בי? מה אני עושה לא טוב? ואתה ממשיך, ואז התסכול חוזר על עצמו. זה בחוויה שלי. אני חושב שהכישלון זה הגדרה של מה אתה מגדיר ככישלון. ברור, אבל בתקופה הזאת כישלון מבחינתי היה שבן אדם אמר לי את התשובה שהיא לא כן. אוקיי. אתה מבין? שנייה. מה זה שיחת מחירה? בואו נדבר שנייה ברמה התודעתית. מה זה שיחת מחירה? לקחת בן אדם שהתעניין במשהו ספציפי, ולהניע אותו מהתעניינות לרכישה. או אם המטרה זה לרכוש, יכול להיות שהשיחת מחירה שלך זה רק שהוא יגיע או משהו אחר. אם המטרה שלך זה שהוא ירכוש, אז שהוא ירכוש. אוקיי, כל דבר זה שיחת מחירה. גם להקשיב לי, הייתי צריך איכשהו למכור לכם או שהוא ימכור לכם את זה, בסדר? אנחנו מוכרים כל הזמן. אבל בשיחת מחירה מה בעצם קורה? דבר פשוט. מגיע בן אדם שיש לו איזושהי התלבטות, איזשהו חשש, איזשהו פחד, נכון? יפה. מגיע איש מחירות. תפקידו של איש המחירות זה לקחת את הבן אדם עם ההתלבטות, עם החשש, עם הפחד, ולגרום לו קבל החלטה, נכון? יפה. מה צריך להיות לאיש המחירות כדי שיהיה לו את היכולת לגרום לבן אדם לקבל החלטה? אמון. מה זה אומר? זאת אומרת, אם עכשיו, יכול לתת דוגמא מעולם הכושר, אם נגיד, לא יודע, אני עכשיו מאמן כושר, בן אדם שם לי פרטים, אוקיי? אני צריך להבין איך בפרק זמן בשיחת מחירה, לא יודע מה אני עכשיו שיחת מחירה. שנייה, אתה הולך איתי טכני. אני שואל אותך שאלה כזאת. שים שנייה בצד הלקוח ואת מה קורה בשיחה. מי צריך להיות האיש מחירות כדי שהוא ימכור? הובלה. מה זה אומר? אתה צריך להוביל את הבן אדם. אתה צריך להיות כל כך בטוח בעצמך או, רגע, שנייה, בוא נעצור על זה. מה זה אומר להיות בטוח בעצמך? שאתה מאמין במוצר, שאתה מוכר, וגם שאתה, המוצר עצמו, אתה מוכר אותו, שהוא יכול לבנות אמון לצד השני של הקו. זאת אומרת שזה המוצר שרוב הסיכויים ייקח אותך מנקודה X לנקודה Y, ואתה צריך לדברר את זה או לשכנע אותו. אוקיי, אבל שוב, מה אני צריך להיות כבן אדם, כאיש מחירות, כדי שמחירה תצלח? אמפתי. יש לי. מה? הוא אמר אמפתי. זהו, רק אמפתי? כל אמפתי שאתם מכירו איש מחירות טוב? לא, אני אומר אמיתי, לנוח, וגם לדעת שלא כולם יסגרו איתי. אבל אני אעשה את המקסימום שאני יודע בשיחה. אוקיי, אבל מי אני צריך להיות כבן אדם? אמיתי ונינוח. ואיך אני יכול להיות אמיתי ונינוח? מה אני צריך להיות בחיים שלי כבן אדם, כדי שכשאני אגיע למעמד של שיחת מחירה, אני ארגיש שאני אמיתי ונינוח? אני חושב סוג של walk the talk כזה. או! בדיוק. יופי. זה אחד שבונה אמון. תודה לאל. אתה אמור לדעת את זה גם מלפני זה, אתה עברת איתי תהליך. כן, לא, בפודקאסט עכשיו הזכרתי שזה... תקשיבו, בואו נעשה את זה מאוד פשוט. רגע, נביא פה טוש. מה מערכת היחסים הכי חשובה בחיים, אתם יודעים? ביני לבין עצמי. יפה. אתה באת עם שליפים. מה אני עושה? כבדות.
טוב בעברית. לדבר ולעשות. זה לא סקסי בעברית. זה לא סקסי. ברור. מה זה אומר מערכת היחסים שלי מול עצמי? איך אני תופס את עצמי? כמה אני מעריך את עצמי, עד כמה אני חושב שיש לי ביטחון, עד כמה אני מרגיש בנוח עם עצמי. אוקיי. אם אני לא בורח מקונפליקטים ומתמודד איתם, אם אני עושה את הדברים שאני הצבתי לעצמי לעשות וכו' וכו'. יפה. איך אני מקבל החלטות, כאילו. או, הייתי קונה מעצמי אולי? גם. רוב בני האדם מתמקדים מאוד במערכת היחסים שלהם מול הסביבה. אם הם הבטיחו משהו לחבר שלהם, הם יקיימו אותו. אם הם הבטיחו משהו לעצמם, הם ישימו על עצמם 1000 זין. זה המילה שלך מול עצמך. זה המילה שלך מול עצמך. עכשיו, כשאני בא כאיש מחירות למכור למישהו משהו, אני צריך שיהיה לי מערכת יחסים טובה מול עצמי. כי אני בסוף, בתת מודע שלי, שואל את עצמי שאלה פשוטה. כמו שאמרת, אני הייתי קונה מעצמי. עכשיו אם אני בן אדם שבחיים שלו לא מקבל החלטות, לא מתמודד, אין לו אומץ, הוא לא עושה את מה שצריך, הוא לא סומך על עצמו. איך אני אהיה כאיש מחירות? לא משכנע. על הפנים. נשבע שזה בדיוק הדבר שחוויתי אותו. שאני לא הייתי בוקטטוק, שאלכס אמר איזה, אלכס בוחרוב אמר איזה פעם, וזה מדהים בעיניי. בן אדם שמדבר ועושה, ובן אדם שמדבר ולא עושה, מרגישים את זה, זה שמיים וארץ. שמיים וארץ. או, יפה. עכשיו, לא משנה מה בן אדם יגיד, יש תדר. בסדר? שבן אדם עולה לבמה, אגב, אתם מרגישים בדיוק את מה שהוא מרגיש. שבן אדם עולה לבמה בחוסר ביטחון, אתם תרגישו שאתם יושבים בכיסא וחווים חוסר ביטחון. שבן אדם עולה לבמה ומרגיש ביטחון, אתם תחוו איזשהו ביטחון. וככה זה גם בשיחת מחירה. אם הצד השני שמדבר איתי, חסר ביטחון לגבי עצמו, לגבי המוצר, לגבי האם מגיע לו בכלל לסגור עסקאות, אז הצד השני ירגיש את זה והוא לא יקנה. ומי שאנחנו בחיים האישיים שלנו, זה מי שאנחנו נהיה כאנשי מחירות. וזה משהו שאף מנטור לא ילמד אתכם, כי אף אחד לא מבין את זה. כי כולם חושבים, לא, רק צריך איזה שיטה, רק תגיד לו ככה, רק תשאל אותו, מה צריך לקרות כדי שהעסקה תתקיים, ואז זה ייסגר. אבל זה הרבה יותר מורכב מזה. כי אם אני רגע לוקח אתכם אחורה, בסדר, לגיל 23, שהייתי נציג מחירות, אני באותה תקופה נותן את הנשמה, כן? 9 בבוקר, 9 בערב, שיחות, שימועים, עניינים, ספרים, פודקאסטים. אממה, אם אני מסתכל רגע תכלס, מערכת היחסים שלי מול עצמי, אני בחור בן 23, שגר בבית של ההורים, שמאוד רוצה להיכנס לזוגיות, אבל לא מתחיל עם בחורות, שיש לו משהו כמו 100,000 שקל בעובר ושב, יש לו כבר ידע בהשקעות כי הוא שמע מלא פודקאסטים וספרים, אבל הוא לא משקיע, שהוא מאוד רוצה להשפיע על אנשים, לעמוד מול קהל, לייצר תוכן, אבל הוא לא עושה עם זה שום דבר. זאת אומרת, בחיים האישיים שלי, לא קיבלתי שום החלטה. הייתי אותו בן אדם שעולה לשיחת טלפון, שמבין מה הוא צריך לעשות. אתה רוצה לייצר שינוי? כן, אני רוצה! טוב, בוא נצא לדרך. לא. אני צריך לחשוב על זה, מה זה? הגזמת לעשות שינוי, להירשם? מה פתאום? ואז מה קורה בשיחות מחירה? זה בסך הכל הייתה מראה. מי שאנחנו בחיים שלנו, ההתנגדויות שאנחנו מקבלים מלקוחות, זה מראה למי שאנחנו. ולכן לא משנה כמה טכניקות אני אלמד אתכם, אם אתם לא תהפכו להיות דוגמה ו-walk the talk, אתם תהיו חרא של אנשי מחירות. כי לא משנה מה תעשו, אתם תעלו לקו, ויעבור לכם במאחורה של הראש, שווה לו לסגור איתי או לא? התשובה היא לא, הלכה עסקה. הלכה עסקה. עכשיו, איך זה מתקשר אליי? באותו רגע שהבנתי את זה, אמרתי, אוקיי, בוא נשנה רגע. בוא קודם כל נהיה walk the talk. אפרופו, הזכרת את אלכס, אז באותו רגע שהבנתי את זה, סלקתי תהליך שנתי אצל אלכס, כמו שאתה יודע, זה עולה לא מעט כסף, 30,000 שקל. ועשיתי רשימה של כל הדברים שאני מפחד בהם, והתחלתי לטפל בהם אחד אחד. לגשת לבחורות, להשקיע כסף, לפרסם סרטונים, כל פחד שהיה לי, שלב. היית שם עדיין בבית של ההורים? עזבתי את הבית של ההורים. וככל שעשיתי עוד ועוד פעולות, אתם יודעים מה קרה? המספרים התחילו לעלות.
עכשיו, מה שיפה, זה שזה היה תהליך לא סטנדרטי. זה לא שקפצתי מ-12,000 ל-15,000. קפצתי ממשכורות של 8,000-9,000, לחודשיים אחרי שאני עושה את הדבר הזה, 30,000 שקל. בחודשיים. מתהליך אישי. ולא רק זה. נכנסתי לזוגיות של כמעט 3 שנים, שנגמרה ממש לאחרונה. אבל הייתי גר איתה, ניהלתי מערכת יחסים של כמעט 3 שנים, הישג בפני עצמו. דיברנו על תכנים, מי שהיום ייכנס לעמוד אינסטגרם שלי, מעל 500 סרטונים, כמעט 40 פרקי פודקאסט עם אנשים מאוד מפורסמים. עזבתי, כמו שאמרתי לך, את הבית של ההורים, עברתי גם לגור לבד, אחרי זה עם הבת זוג שלי, היום אני שוב גר לבד. כסף, התחלתי להשקיע כסף, מאז חסכתי עוד כמה מאות אלפי שקלים, היום הם מושקעים, עושים לי עוד תשואה, עמידה מול קהל. כמו שאתם מבינים, זה לא פעם ראשונה שאני עושה את זה. היום זה מה שאני מרוויח ממנו כסף. היום אנשים משלמים 1,000 שקל לשעה בשביל לשבת איתי ולקבל מהידע שלי. אבל כל זה קרה מתוך התהליך האישי. אז אם אנחנו רוצים להיות אנשי מכירות טובים, אנחנו חייבים להיות אנשים שלוקחים אחריות על החיים שלנו. אז עכשיו, כדי שגם תצאו פה עם איזה משהו, זה שכל אחד ירשום לעצמו טלפון, נוטס, מחברת, כל אחד במה שיש לו. איפה בחיים? הוא לא לוקח אחריות. יש אופציה לשאלות? איך? יש אופציה לשאלות? בסוף יש שאלות, מה תלוי? שואל. לא נשאיר אותך עם שאלות. נראה לי גם. כותב שם ספר נראה לי. נו, מעולה. איפה אני לא לוקח אחריות? בלי עין הרע. במגילת העצמאות. לא הורדתי את הזבל, לא תצטרך את השיניים. לא, זה... כן. אני אוסיף, סתם. אבל אחלה אימון, היה צריך לצורך שיניים לאחריות. כן, חשוב. כן, פרופשיונל זה מלא כסף. זה, משם אני לוקח השראה. למרות שתדע, בטלפון לא מריחים את הריח, אז זה בסדר. כן. הכי כיף זה לסלול בבתי קפה. או בשעה מאוחרת בלילה. וואי, כן. היה לי, חסר לי ל-80,000 לעבור איזה משהו ביום האחרון של החודש, היה איזה ערבי על הקו, הוא רוצה להפסיק לעשן, דבר איתו שעה, הוא לא, זה, התחיל לקלל אותו, מוחמד, יא בן של, מה אתה עושה לי את השכל? התחיל לצעוק עליו, הוא קנה, מסתבר שככה הם צריכים מחירות. עד שלא קיללתי אותו, הוא לא... כמו הבחור שמעלה עכשיו סרטונים שהוא מקלל... כן, לא, זה מבוים, אבל הוא גם אמר את זה. הוא אמר את זה. אבל איתו זה עבד. טוב, כולם רשמו? כן. יופי. לפני שנעשה רגע איזה סשנים איתכם ונראה איפה רשמתם. כלל ברזל, בסדר? ככל שיותר תתמסרו, תקבלו יותר ערך. אני יכול להגיד לכם שהדבר הראשון שאני אומר לכל בן אדם שנכנסתי לתהליך, זה דבר מאוד פשוט. הכל תלוי בך. אם אתה תשתף פעולה, אתה תגיע לתוצאות. עובדתית, הדבר הזה עובד סיסטמטית, כבר למעלה מ-350 אנשים שליוויתי, עובד להם. אם אתה לא תשתף פעולה, זה לא יעבוד. אגב, זה גם תקף לגבי שיחות מחירה. אם אתם רוצים את ההצלחה של הכוח שלכם יותר ממה שהוא רוצה אותה, הוא לא יצליח. בסדר? אז כשהם עונים, תהיו כנים. פה אמרת כנות, זה באמת חשוב. כן, מי מתנדב? כמו אני. יאללה. צריך להיות לו מה? לא, אתה יכול מכאן, הכל טוב. מה רשמת? ניהול פיננסי, תזרימית. כאילו, אני לא עכשיו בעל עסק, אני
משכיר עכשיו דירה מחוץ להורים, כי אני גם במות סטודנטים ואני סטודנט. מסיים עכשיו את הלימודים ואני חוזר להורים. ווואלה, אמרתי, בא לי רגע לשים כסף על הפן הפיננסי, אבל לא עכשיו עצות של מורמה פרה, בוא תעשה את הלמת אקסל ותרשום, זה לא עזר, כי אני כל פעם במינוס ועשיתי את זה, וזה, אתה עושה אותן פעולות, אותן תוצאות, אתה אידיוט. אמרתי, טוב, אני צריך מישהו שהוא מבין בתחומים הפיננסיים, אבל שייתן לי בסיס, אתה יודע, הרגלים, מה עושים בעשירי לחודש. אגב, שנייה, סליחה שאני עוצר אותך, אבל שימו לב משהו. כולנו ברמה ההגיונית יודעים מה אנחנו צריכים לעשות, כן? כסף. ברמה ההגיונית זה מאוד פשוט, נכון? תכניס יותר ממה שאתה מוציא, תעשה את זה לאורך זמן, יש שם סכום בצד. אין בן אדם שלא מבין את זה, נכון? 80% מהמדינה במינוס. למה? כי מה הבעיה לשמור על הכסף? איך אני מנהל את הרגש שלי שיש לי הוצאה ושיש לי הכנסה? זאת אומרת, המחסום הוא אף פעם לא באמת לוגי. אתה מנטלי. נכון? הוא יותר רגשי. אני ממשיך? כן. אז אמרתי, טוב, אני במילא חוזר לבית של ההורים, ויש לי רמת סיכון אפס שם. אני לא אשלם שכר דירה, אני עובד. בן כמה אתה? אני בן 28. ואז אמרתי, טוב, כשאני מסיים את הלימודים, אני אקח מישהו, אני אשלם למישהו כסף, שיאמן אותי, גם ילמד אותי כלכלית איך להתנהל, אבל גם יאמן אותי איך אני עובד, אני גם בן אדם מאוד אימפולסיבי. אז איך אני מתמודד עם אימפולסיביות, איך אני מנהל נכון תזרימים, אם אני רוצה לחסוך, אבל גם שיבנה לי הרגלים, כאילו בסיס כזה. מה הבעיה? מה הבעיה? שאין לי הרגלים נכונים. זה הבעיה שאין לך הרגלים? כן. למה אדם לא בנית הרגלים? אחד, לא באמת החשתי לזה חשיבות. למה? כי, אתה יודע, הייתי משכורת, הייתי נכנס, הייתי שורד את החודש, אוקיי? זה לא חושב שהיה לי ילדים לטוס לחול, לקנות איזה משהו, זה, אתה יודע, משכורת, גם זה לא עבודה באמת. זה משכורת נכנסת, יש לי עוד איזה 1,000 שקל לבזבוזים, ואתה יודע, או שאתה נשאר במינוס, או שאתה לאפס עגול. ואז אתה כבר חוזר, כאילו אני עומד לחזור לבית שרואים, אז אוקיי, עכשיו, שאתה גם אני רוצה להיות בעל עסק, אז אני רוצה גם להבין תזרימים, אני רוצה גם להבין, אוקיי, המשכורת שלי נכנסה, מה אני עושה עם זה? למה באמת, איפה כל הכסף שלי? למה עד היום לא עשית את זה? כי אחד הייתי במסגרת של לימודים. זה הסיבה? כן, כי הלימודים שלו מאוד אינטנסיביים. רגע, שנייה, אז אני רוצה להבין. כל מי שלומד איתך בתואר, שבור כלכלית כי אי אפשר. אני עוד פעם, אני לא יודע, לא אכפת לי מה אנשים אחרים, מה אנשים... אוקיי, יפה, אז אני שואל, למה אתה? כי... אבל זה מעניין, כי תראה מה אומר לך. תשימו לב רגע, עצרו, סתם כדי שתבינו. קודם כל אני רוצה, סתם בשביל שתבינו, זה שיחת מחירה, כן? עכשיו, מה קורה בשיחות מחירה? הלקוח, שאתם שואלים אותו למה הוא לא עשה את מה שהוא צריך לעשות, מה הוא תמיד יענה לכם? תשובה. דברים חיצוניים. נכון? מה אמרת לי פה? התואר הזה... יש לי שאלה. פתיחת אחריות. הנה, אני אומר לך את האחריות. אוקיי. הנה האחריות שלי. אם אני נכנס לתהליך, אוקיי? לבן אדם, אני אמור להתמסר לתהליך, נכון? כמו שאתה אמרת. ואם אני בלימודים מסיים, מתחיל ב-9 בבוקר, אוקיי? עצור שנייה. נו. מה המצב הכלכלי שלך? עכשיו במינוס. מינוס, של כמה? 2,000-3,000 שקל. למה? כי אין לי, לא לקחתי מישהו, אוקיי? והתמסרתי לתהליך הכלכלי שהוא ייתן לי, ביד ביד. לא, זה לא הסיבה. בטח זאת הסיבה. אני מוכן להתערב איתך. אבל תראה מה, אני מהצד, אני לא מפריע. לא. אני, זהו, יותר מה ייתן לך פה את זה. זה נשמע שזה בדיוק מה שהוא אומר. שאתה תולה את האחריות שלך למישהו אחר. כי עוד פעם, אני תולה את האחריות של מישהו אחר, כי אני עד עכשיו הצלחתי. ואני יכול להגיד לך בלב שלם, אם אני נכנס לתהליך... כן, אבל לא נכנסת. כי ידעתי... אני בגיל שלך. כי אני ידעתי שאני לא יכול להתמסר לתהליך הזה. אין בעיה. למה לא יכולת להתמסר? מבחינת הזמן. אוקיי, אין בעיה, אני יכול להתמסר לתהליך. אני מסיים ערב ב-8 בערב. אוקיי? אני מסיים ב-8 בערב את הלימודים, ימים אינטנסיביים. שמתי לך את ה-20,000, לא עשיתי משימות, לא עשיתי כלום. מה עשיתי בזה? למה אתה עד גיל 28 לא הגעת למצב שאתה לוקח אחריות על הפן הפיננסי? למה אני בגילך, בסדר? ויש לי כמה מאות אלפי שקלים בצד, ואתה היום במינוס. מסיבה מאוד ברורה, שאני מ-24 עד גיל 28, אני בחרתי להתמקד. בחרת, אוקיי, למה? בחרתי בלימודים, בתואר, כי זה מה שעניין אותי, כי זה מה שזה.
שאני אסיים את הלימודים, שלא יהיה לי עוד משהו אינטנסיבי בזמן. ואם לא תסיים, אם תמשיך לתואר שני? תשאר במינוס? לא. אז? אז? אני עוד מסיים את הלימודים. יש כבר חבר'ה שהם על הכוונת שלי מבחינת פיננסית. למה אתה מחכה עם זה? מפריע לך שאתה במינוס? לא יותר, רגע. לתת את המילה שלי, להיכנס לתהליך ולעשות תהליך חרבנה, שלא יצא טוב. למה שזה יהיה חרבנה? כי אני אומר לך, מבחינת זמנים, אוקיי? אין לי את הזמן ואת הפוקוס לשים על זה. אני מעדיף לחכות עוד... שאל אותך שאלה. נו. יש לך משפחה? כן. יופי, אמא אבא יש לך? כן. ברוך השם. מחר בבוקר אני בא ומכוון לאמא שלך אקדח לראש. ואני אומר לך דבר פשוט. אם אתה עד עוד חודשיים לא מגיע למצב שאתה בפלוס, פיו. אין לך זמן? אין לך זמן? אין לך זמן לטפל בפיננסים? ברור שאם תכוון זה... איך? אבל אמרת אין לך זמן. זה יוצא למוות, זה כמו שתגיד, זה כמו שתכוון אקדח לבן אדם וזה. אבל רגע, שנייה, אז בהינתן העובדה שמשהו מספיק חשוב לך, אתה עושה אותו, נכון? אבל זה... כן או לא? כן. יופי. אז מה שסיפרת לי בעצם, במילים אחרות, זה שהפן הכלכלי לא מספיק חשוב לך, שזה בסדר. השאלה למה? עוד פעם, כי לא הייתי יכול להתמסר... לא. היית יכול הכל. יתם, תתמסר מה שאומר והוא... לא היית יכול? זה נשגב מבינתך? זה כל כך קשה? באמת, אם תגיד לי זה בלתי אפשרי, אני איתך. אתה אמרת על עצמך על אותו בן אדם, אם אני נכנס לתהליך עכשיו, אוקיי? אני לא רוצה, אני יכול לעשות אותו 5-10%, ואני אקבל אותו של 15%. למה? במי זה תלוי? בי זה תלוי. יופי, אז למה אתה יכול להקדיש רק 5-10%? כי מבחינת הפרק זמן שלי עכשיו, זה מה שמאפשר לי. למה לתת 5-10%, אוקיי? וסיימתי תהליכים בעבר, אוקיי? הייתי בתהליכים לא כלכליים, הייתי באימון מנטלי, נתתי 90-95%. למה לא 100? גם אין דבר כזה 100%, זה בולשיט. אוקיי. נתתי 95% ועשיתי מ-0 ל-100 מדברים מאוד מאוד שזה. למה? כי כולי הייתי בתהליך. מה? שנייה. אנחנו יכולים לדבר פה גם שעות. מה המחיר שאתה לא מוכן לשלם כדי להפסיק להיות במינוס? המחיר. לכל דבר יש מחיר. המחיר שאני מוכן, תן לי עוד את החודשיים להיות במינוס, לסיים את הלימודים, ואני בן זונה, אוקיי? אם אני לא עושה מ-0 ל-200, תוך 3... אתה יודע מה יפה בחיים? מה? אני לא יכול להגיד לך משהו קשה, כן, אתה לא אוהב לשמוע את זה. מה שיש לך בחיים, זה מראה למה שאתה חושב שמגיע לך. בן אדם שחושב שהוא צריך להיות במינוס, הוא במינוס. בן אדם שחושב שהוא צריך להיות בפלוס, הוא בפלוס. זה מראה. עכשיו, למה זה מראה? כי כשאנחנו הולכים לישון, בסדר? ואנחנו שואלים את עצמנו, מי אני כבן אדם? מה הפעולות שאני עושה בשביל הפן הפיננסי? מה הפעולות שאני עושה בשביל הפן הבריאותי? מה הפעולות שאני עושה בשביל הפן הזוגי? או שאנחנו אומרים לעצמנו, אני עושה מה שצריך. או שאנחנו אומרים לעצמנו, עכשיו, אתה יכול להיות איתי כנה ואתה יכול להיות, זה בחירה שלך. אבל אתה נמצא במצב שהגעת אליו בגלל הבחירה שלך. וכל עוד תמשיך לספר לעצמך סיפור, שזה דברים אחרים, שזה הזמן, לא רלוונטי. אני מכיר מלא אנשים בתואר שהם באחלה פלוס ואפילו עם דירות. בסדר? עכשיו, מי שבסוף נפגע מזה, זה אתה. אתה בסוף סופג את המינוס הזה. נכון? ברור, לא. יופי. אז אם אתה רוצה לשנות את זה, אני מאמין בגישה שהיא אחריות רדיקלית על החיים. כל דבר שיש לי בחיים, אני אשם, אני הבעיה. משהו לא עובד, מה אני עושה בשביל לשנות את זה? אני יודע מה אני צריך לשנות בשביל... אתה לא, זה שאתה יודע, אחלה, כולם יודעים. אני אספר לך סוד, כולם יודעים שבשביל לא להיות במינוס צריך להכניס יותר ולהוציא פחות. זה לא סוד מדינה. אבל איפה זה מתפספס? בעשייה. בלעשות פאקינג מה שצריך, כדי שממינוס זה יהיה בפלוס. ואתה יודע את זה. אתה יודע את זה. בסוף אנחנו נסיים פה את ההרצאה, אתה זה שתיכנס לחשבון ותראה מינוס, לא אני, בסדר? אבל אם אתה רוצה לאמץ את הגישה הזאת, תשחרר את כל הסיבות, ותשאל לעצמך שאלה פשוטה, האם אני מרוצה מהפן הכלכלי בחיים שלי? תשובה כן או לא? התשובה היא לא? מה אני עושה בשביל לשנות את זה? בלי סיפורים,
בלי סיבות, מה אני עושה היום, לא בעוד חודשיים, לא בעוד שנה, לא בעוד שום דבר אחר. מה אני עושה היום בשביל לשנות את זה? ואם התשובה שלך היא, אני לא עושה כלום, אני מחכה, אל תתלונן. לא התלוננתי. יופי. כי אתה בוחר להיות במינוס בכל יום מחדש. אתה בוחר את זה. ואני יודע, הגישה שלי טיפה אולי קיצונית. לא. אבל זה מה שעוזר לייצר תוצאות בחיים. כי אם אני כל היום מסתכל ואומר לעצמי, לא, זה בגלל שככה. למה השמנתי? לא, כי אני אחרי פרידה וזה. למה זה? לא, כי אני בתקופה קשה, המלחמה עם איראן. יופי. מי בסוף סובל את זה בחיים? אני! אז בן אדם שלא לוקח אחריות על החיים שלו, לא מגיע לתוצאות. וזה קשה לקחת אחריות. לקחת אחריות זה לבוא ולהגיד, אני. לא הבוס בעבודה, לא המצב במדינה, לא האנשים בישראל, לא הריביות, לא המחירים של הקוטג'. הסיבה שהחיים שלי נראים כמו שהם נראים, זה הבחור שמחייך אליי במראה. או בוכה, תלוי באיזה יום. יש? זה לא כיף לשמוע את זה, אני יודע. עוד פעם, זה דברים שכן, אבל אני יכול להגיד לך שגם אני לוקח אחריות, שברגע שאני אכנס לתהליך... בדיוק, ברגע ש... אבל הייתי גם בתהליכים אחרים, חוויתי את זה. שמה? בוא אני אספר לך סיפור. סיימתי לא מזמן תהליך של ביטחון עצמי, אוקיי? זה היה תהליך של 8 חודשים, חילקתי את זה ל2, אוקיי? את זה. תשלומים? מה? לא תשלומים, כאילו את התהליך עצמו, זה היה 4 חודשים, 4 חודשים. למה דרך אגב? לא משנה, לא רלוונטי, אוקיי. התוצאות שאני הגעתי אליהן, אוקיי? מ-0 עד בוא ניקח את זה, 150 בחצי שנה. והמאמן כאילו אמר, וואו, כאילו בחיים לא ראיתי בן אדם כזה מסור, לא ראיתי ימינה, לא ראיתי שמאלה, הייתי... שאלה. אם תבוא לכסף בגישה שבאת לתהליך עם הביטחון עצמי, מה היה המצב שלך בחשבון? וואו. בבקשה, אמרת הכל. אמרת לי, במידה וזה חשוב לי, אני יודע לעשות, אני יודע לייצר. זה התשובה שלך. זה התשובה שלך. יש? יש. יופי. אז תרשמו. איך הופכים להיות אנשי מחירות טובים? דבר ראשון, מבינים. ההתנגדויות של הלקוחות שלנו שווה ההתנגדויות שלנו. אם הלקוחות שלכם אומרים לכם, אני נורא רוצה להיכנס לתהליך, אבל עכשיו זה לא הזמן. זה אומר ששאתם רוצים לעשות שינוי בחיים שלכם, אתם כל היום מספרים לעצמכם למה זה לא הזמן. אם הלקוחות שלכם כל הזמן אומרים לכם, יקר לי, זה אומר ששאתם צריכים לשלם מחיר בעבור מה שאתם רוצים בחיים, אתם לא משלמים את זה. ההתנגדות של הלקוחות שלנו שווה התנגדות שלנו... נכון. אם הלקוחות שכל הזמן רוצים להתייעץ, זה בסך הכל מראה לזה שאתה בחיים שאתה מקבל החלטות, אתה מתייעץ. לא מסוגל לקבל את ההחלטה בעצמך. זה מראה. ואז, זה לוקח לשתי שאלות ששאלתי אותך כבר את זה. כל יום לשאול את עצמי, ממה אני לא מרוצה בחיים שלי? והשאלה השנייה והחשובה ביותר, מה אני עושה בשביל לשנות את זה? וכל תשובה 2 לא תהיה מספיק מספקת, אתם לא תראו תוצאות. ומה השני? מה אני רוצה בחיים שלי ומה השני? מה אני עושה בשביל לשנות את זה? ותראו איזה קטע, זה אפילו לא קשור למה אתם עושים בקו. כי מה שאתם עושים בקו לא רלוונטי. בסוף יש 3 שיחות בשיחות מחירה. 1, השיחה שלי בתוך הראש שלי. 2, השיחה שלי עם הלקוח. 3, השיחה של הלקוח בראש שלו עם עצמו. הבסיס להכל זה השיחה שלי עם עצמי. כי אם אני בראש שלי שכנעתי את עצמי, למה כדאי לו לסגור איתי? הוא יסגור איתי. אבל אם אני לא מתמודד ולוקח אחריות בחיים שלי, למה שהוא יסגור איתי? מי אני בכלל? שאלות? אין לי שאלה, אני רוצה סתם לשתף. אני בתקופה האחרונה זה
בחודשיים האחרונים, אחרי תקופה של שנים שהתחלתי לגשת לבחורות. מחבל מתאבד, ניגש בכל, אני עושה את זה בצורה מאוד מאוד ישירה, זה הדרך שלי, ככה אני אוהב. ואני חייב להגיד שהאנרגיה שלי השתנתה, הצורה בה אני מסתכל על עצמי השתנתה לגמרי, בצורה בה אנשים מסתכלים עליי וחווים אותי, השתנתה לגמרי. אתה יודע למה? למה? כי כשאתה הולך לישון בלילה, ואתה שואל את עצמך, האם התמודדתי עם הפחד שלי? התשובה שלך היא כן. וכשהתשובה שלך היא כן, אז אתה ישן יותר טוב, אתה יותר בטוח בעצמך, ואתה מרגיש יותר טוב. כי אתה פאקינג מתמודד. קשה. עוד 3 חודשים בעזרת השם אמרתי לך, יצא מהבית, שעה טובה ומוצלחת. ברוך השם. אני רוצה להגיד תודה. אני חושב שזו סדנה מעולה, הצעה מעולה, ואפשר, אני מניח שאתה עושה את זה, למכור את זה לארגונים, כי כל ארגון צריך שהעובדים יתפתחו ברמה האישית, כי כמו שאתה אומר, זה הדבר שהכי משפיע, אז וואו. תודה רבה. לי יש 2 שאלות. כאילו זו שאלה אחת לשני כיוונים. קודם כל המנטל במכירות לפי דעתי זה אולי 90% מהמכירה, ואנשים לא מספיק מדברים על זה, וזה באמת מטורף. אני מעניין אותי דווקא סוג האנשים יש העניין של אתה מדבר בטלפון ואיך אתה מדבר ומה אתה אומר, יש את האנשים שדוחים את השיחה או לא עושים את השיחה, לא מרימים את הטלפון בכלל. יש גם את האנשים שבאים ואומרים, כאילו מהגישה של אני לא מוכר, מי שרוצה שיקנה. אוקיי. אז מסקרן אותי איך אתה ניגש לאנשים כאלה, שמסתכלים על זה ככה. זה עובד לך? לא, אני לא מדבר על עצמי. לא, אני אומר, האנשים האלה, הוא אומר לך, מי שרוצה שיקנה, אחלה, כמה קנו ממך בחודש האחרון? 0. וואו, איזה יופי. הרבה רוצים. כן. זה מה שאתה רוצה? אז למה אתה ממשיך עם זה? ומה אתה אומר לבן אדם סוף, כמו שאמרת, אנשים רציונליים, הם יבינו שזה לא נכון. זה לא נכון כי הם מבינים שזה שהם דוחים את שיחות מכירה, או זה שהם משכנעים את עצמם שהמכירה צריכה להיות מהלקוח ולא ממני, רציונלית הם מבינים שזה לא עובד, כמו שאמרת. הפער הוא רגשי. ואין להם מספיק כאב. אני חושב שיש להם פחד. איך אתה ניגש לאנשים שיש להם ממש פחד, איזושהי טראומה ממכירות? יפה. תראה מה שהוא אמר עכשיו. מה קרה אצלו? היה לו פחד מלגשת לנשים. נכון? יפה. פחד גדול, נכון? מאוד קשה לגשת לנשים ב-2026, רוב הגברים לא עושים את זה. יפה. יש עוד פחד. הפחד השני הוא מה יקרה אם אני לא אגש לנשים. ברגע שהפחד הזה עולה על הפחד הזה, ניגש. מתי רווקות מתעוררות? גיל 30 תעורר רווקות, הולכות לחתונה, מתי? אומרות, חביבי, הרחם לא יתפקד עוד כמה שנים. ואז הפחד מלא להיות בזוגיות עולה על הפחד מלהתמודד עם זוגיות. זה מה שקורה. אני כאיש מכירות משחק לו בפחדים ומעלה את הפחד שלו ממה שיקרה אם הוא לא יעשה שינוי. כי ברגע שהוא יותר מפחד מלא לגשת לבחורות מאשר לניגשות עצמה, שם הוא עושה את הפעולה. ואם הבאתי את הלקוח למספיק כאב על המצב שלו היום, הוא ישלם את המחיר והוא יעשה את הפעולה. כי שכואב לנו אנחנו עושים. תחשבו על זה כמו כאב בשיניים. אם טיפה כואב לי בשן, אני מבליג את זה, נכון? אפשר להתמודד עם קצת כאב בשן. אבל אם אני קם בבוקר ולא מצליח לדבר, מה אני עושה באותו רגע? טס לרופא שיניים, נכון? יפה. אז בסך הכל צריך להכאיב לו עוד. כי שכואב לנו אנחנו עושים. ואנחנו גם אגב, שכואב לנו ממש, אנחנו לא בודקים. אנחנו לוקחים את הפתרון הראשון שיש לנו. אם עכשיו אני הולך למישהו פה וקוראת לו את היד, כן? האם הוא יתחיל לעשות סקר שוק בין בתי חולים? מי הרופא הכי מומחה? מי הכי זול? מה פתאום? נכנס לבית חולים הראשון, אח שלי כמה שעולה לתקן את היד, אני משלם רק! תציל אותי מהכאב הזה. אז זה כאב בשיחת מכירה צריך להיות מספיק גדול, כדי שהוא יגיד, אני עושה את זה. איך אתה ניגש לבן אדם באיזשהו מקום באופן אומר לך, לא, יש גישה אחרת. אתה מבין מה אני אומר? איזה גישה? כמו שאמרת מקודם. איזה גישה? יש מכירות? לא, אבל אני הולך בדרך שעוד מעט תהיה מכירות. מה זה אומר?
שאנשים שמספרים לעצמם שהמוצר ימכור את עצמו, ולא צריך סרט מחירה. אוקיי, אז אני שואל אותו, בוא נעשה סימולציה, אוקיי? יופי. מה הבעיה שלך? מה הגישה שלך, כמו שאמרנו? אני אתן לך דווקא לא את הזה שלי, אלא משהו אין בעיה. שמישהו מתמודד איתו. בגלל מדהים. זה מסקרן אותי, כי כן. צריך להגיש את זה. נו. שהמוצר הוא מוצר שהוא לא היי-טיקט, מהמם. הוא מידיום. אוקיי. מה זה אומר? כמה הוא עולה? אני מוכר את זה באזור 300 שקל, אוקיי. משהו כזה. וזה משהו שהוא חצי טכנולוגי, חצי זה. ריטיינר 300 שקל או מה? או 300 שקל חד פעמי? אוקיי. וכאילו זה די סיטואציה שאתה בא ומתחיל לשכנע אותך שלא שווה להתקשר. מהמם. לא שווה להתקשר. לא. כמה המחזור של העסק היום? מה? כמה המחזור של העסק היום? היא רק בהתחלה. מה זה אומר? יש לה נגיד, מתחילה עוד איזה חודשיים, עוד איזה נגיד 6 בנות, משהו כזה. לא הבנת אותי. כמה זמן העסק קיים? העסק עכשיו בהתחלה. מה זה אומר? שקורס ראשון יוצא עוד מעט. כאילו, עוד לא התחילה עכשיו. ממה היא מתפרנסת היום? היא עכשיו עזבה את העבודה והולכת לזה. אוקיי. למה היא עזבה את העבודה? כי היא רוצה לעשות את זה עולים. אוקיי. מה זה אומר עולין? להיות מרוכזת רק בזה. אוקיי. וכדי שהדבר הזה יעבוד, מה צריך? צריך לקוחות. אוקיי. ויכול ללכת עם לקוחות. מתקדם. זה בדיוק הנקודה. מה זה אומר? שמתחיל להיות רכישות. מה זה אומר? כמה רכישות יש? 6. 6? אוקיי. 3,600 שקל? כמה זה? לא, סליחה. 1,800. 1,800, נכון. אוקיי. 1,800 שקל בחודש, מספיק לך? לא. אוקיי. אז את מרוצה מהמצב? לא. אז למה את ממשיכה באותה דרך? כי זה יושב על טראומה, לדעתי. מה זה אומר? איזה טראומה? יש לך טראומה להכניס כסף? לא עם זכות מחירה. אוקיי. אז סגרי את העסק, תהיי שכירה, מה הבעיה? איזה טראומה. יש מלא טראומות כסף. היא רוצה להיות בעלת עסק, נכון? 9 מתוך 10 עסקים נסגרים, נכון? זאת אומרת שזה לא כזה פשוט סטטיסטית להקים עסק מצליח. מה המחיר של להקים עסק מצליח? בין היתר להוציא שיחות מחירה. את לא מוכנה לשלם את המחיר, אחלה. לך איתי שכירה. מה את רוצה? זה כמו שתיכנס לבוגטי. תקשיבו, אני מה זה רוצה רכב בוגטי? באמת, אני ממש רוצה רכב בוגטי. אבל יש לי רק 30,000 שקל. אתם יכולים למצוא לי איזה רכב, משהו, לסדר אותי? לא, אדוני, יש מחיר, בוגטי. איזה 30,000, נכון? יצא עם בוגטי או לא יצא? לא יצא. כי הוא לא מוכן לשלם את המחיר. אותו דבר היא. היא רוצה עסק, היא רוצה זה, אבל היא לא מוכן לשלם את המחיר. כמו שתגיד לי, אני רוצה קוביות בבטן, גוף טיפ-טופ. אבל אני רוצה כל יום, בצהריים פיצה, בערב שווארמה, בין לבין בן אנד ג'ריז, ובערב לדפוק איזה קורסון. הגיוני? לא. דור אקשטיין. הייתי בתפריט אצל דור אקשטיין, תאמין לי, זה לא מה שאוכלים. עובד, אבל כן, שלא ישתמע שאני לא ממליץ. איך אתה מסתכל על עניין של מוטיבציה? אני לא מאמין במוטיבציה. אני מאמין בלמה. למה אתה רוצה לעשות מה שאתה עושה? פתחת עסק, למה אתה עושה את זה? אם יש לך למה מספיק חזק, כמו שאמרנו, אקדח לראש, אתה תמצא איך לעשות את זה. אבל אם אתה סתם רוצה כסף, אתה לא תעשה עם זה כלום. כסף זה הדבר הכי שטחי שיש, זה אמצעי. אם בנית תוכנית, מה יקרה שתהיה איש מחירות טוב, כמה כסף תכניס, או שתהיה בעל עסק מצליח, מה זה ייתן לך בחיים שלך? והתוכנית הזאת חרמנת אותך מספיק, תעשה מה שצריך. או שאתה טראומטי, גם עובד, כן? איפה אתם פוגשים את זה בעסקים שלכם? אני אגיד שיש טראומה, בדיוק פתחתי פה כי הייתי באיזה ריטריט ודיברו על טראומת כסף. אוקיי. ויש את הטראומות של קיפאון, של שיתוק מול החלטות או מול שיחות מחירה. לא שלושת האפים, לא? איך? גם, אבל יש פה 4. יש ריצוי, קיפאון, בריחה, לחימה. וניר, ראיתי שמה שעובד לי לפני שיחות מחירה, ספציפית בטראומת כסף שלי, זה לעשות כזה קפיצות, כזה כמו להתאגרף, לבוא כזה, לעשות איזושהי תנועה לפני השיחה, וזה מביא לי יותר שלווה ונוכחות. יש באמת תרגילים שאתה ממליץ לאנשים, נגיד, מהסגנון שהם
באמת קופאים לפני. אם זה יש את העניין של מה, למה, שזה באמת זה, אבל האם יש דברים שאתה ממליץ להם לעשות לפני השיחה, או מה להגיד להם לעצמם במהלך השיחה או משהו בסגנון? למה הם עושים את מה שהם עושים? מי הבן אדם שאתה רוצה להיות? האם הבן אדם שאתה רוצה להיות הוא כופה שקשה לו, או שהוא פועל? איזה אבא אתה רוצה להיות לילדים שלך? איזה גבר אתה רוצה להיות לבת זוג שלך? ואיך הוא מתנהג? האם הוא שיש לו החלטה חשובה, הוא לוקח את הזמן, או שהוא מקבל אותה כאן ועכשיו? הדרך להפוך להיות הבן אדם שאתה רוצה להיות, היא פשוט לפעול כמו אותו בן אדם. מאוד פשוט. אתה אומר שבסוף כל הדברים שהם להרים עכשיו את האנרגיה ודברים כאלה, הם עושים את זה הרבה פעמים במוקדים. זה איזשהו משהו רגעי, אבל בסוף שורה תחתונה, מה שיגרום מהטווח הארוך, זה באמת הלמה? גם, וגם, נדבר לכם משהו מאוד פשוט, בטח גם נתקלתם בזה במי שלמד פה אימון או NLP או כל הדברים האלה. איך כל דבר בחיים עובד, בסדר? מאוד פשוט. ממה מתחיל כל דבר בחיים? למה? זו מחשבה. יפה. מחשבה, נכון? כדי שאני אגיע לכאן, היה צריך להיות או לי מחשבה או להביא מחשבה, להביא אותי לכאן. יפה. אחרי זה מה מגיע? רגש. נכון? שיחת מחירה. אני חושב על השיחת מחירה בצורה מסוימת, או שאני אומר לעצמי, אין מצב שהוא יסגור אותי, או שאני אומר לעצמי, בונה, איזה כיף להתנסות בשיחות מחירה. בהתאם למחשבה יבוא הרגש. מיד אחרי הרגש, מה יבוא? פעולה. יפה. ומיד אחרי הפעולה? תוצאה. בדיוק. איפה רובנו נכשלים? בפעולה. ברגש נראה. פעולה. או במחשבה לא, במחשבה לא. לא בפעולה. בואו נשאל אתכם משהו כזה, אתם אחראים על המחשבות שלכם? לא. לא? כן, כן, סליחה, כן, סליחה. יופי, על הרגשות? לא. כן. לא. לא? תהיה עכשיו עצבני, אל תתעצבן. מה תעשה? תשאר עצבני. נעשה את זה עם נשים, מבטיח הזה לא עובד, אי אפשר לשנות רגשות. אפשר לשנות את המחשבות ובעקבות כך את הרגשות. בעצם אני כאילו בדעה שלי זה שאתה יכול לשנות את הרגש, אבל זה נובע ממחשבה. נכון, אתה יכול לשנות את המחשבה ואז הרגש ישתנה. פעולה. בטח שיש. בטח שאפשר. תוצאה? לא. יפה. לכן, זה וזה לא מעניין אותי בכלל. אתם אומרים נכשלתי, אין דבר כזה נכשלתי. זה לא תלוי בי התוצאה. אם עכשיו מישהו חסם פה את כל הנתיבים בבני ברק, ואני מת להגיע כאן לארצות, אני אגיע? לא, כי חסמו את כל הנתיבים. למרות שעשיתי את הפעולות, חשבתי, תוצאה לא תלויה בי. נכשלתי, לא הבאתי מחירות. לא תלוי בי ב100%. גם אם אני איש מחירות הכי טוב בעולם, אם אתם לא רוצים לקנות ממני, אתם לא תקנו. אז זה וזה לא אכפת לי בכלל. איפה אני כן רוצה לעבוד? פה. איך אני פועל? מוציא את השיחה או לא מוציא את השיחה? ופה, איך אני חושב? לא היית מנסה להגיד לאנשים כל פעם אומרים, תשים תוצאות שהן תלויות בך, ב100% בך. אבל שום דבר לא תלוי 100% בך. אבל נגיד, אם עכשיו אתה רואה יש מחירות, יש עניין של כמה סגרת, יש עניין של כמה סירות הוצאת. אוקיי. הכמה סירות הוצאת, ברור שיש איזשהו, בוא נגיד, משהו שיכול לקרות, אבל ב-99% מהפעמים זה באחריותך. אתה מבין? מה באחריותך? להוציא שיחות. אוקיי, נכון. אז אתה אומר שזה הפעולה, כאילו. אתה כן. אומר, לתת לאנשים את היותר... פה אני רוצה להבין מה לא עבד ברמה הטכנית. להיות ביקורתי כלפי הפעולות, לא כלפי הבן אדם. כי מה קורה להרבה אנשים? למה אני לא מוכר? למה זה לא עובד לי? ואז הביקורת כלפי מי? כלפיי. אבל רגע, שנייה, לפעמים באמת צריך להבין טכניקה, בסדר? יש דרכים יותר טובות לגשת לבחורות, יש דברים פחות. בסדר? אם אתה עכשיו תיגש לכל בחורה, רוצה לעלות אליי הביתה, סביר שתסיים את היום במעצר. אז באמת אין לך טכניקה נכונה, סבבה, אז צריך ללמוד. אבל שוב, הביקורת היא כלפי הפעולה, לא כלפיי כבן אדם. פשוט אנחנו, מה לימדו אותנו מילדות? תוצאה זה מי שאני, נכון? נכשלתי במבחן, זה אומר שאני כישלון. לא, לא נכון. זה אומר שהדרך שבה עשיתי את המבחן לא הייתה אפקטיבית. כאילו לשנות אפשר לשנות את הדרך, אבל לא את המטרה. אני מגדיר את עצמי לפי זה וזה. לא לפי זה. לא לפי זה. כי זה לא תלוי ב100%. הנה, הייתי בזוגיות, כמעט 3 שנים, נפרדה ממני, מה לעשות? מה לעשות? עכשיו אני רווק. אז מה אני לעצמי, נכשלתי בחיים? לא. אז סטנדרט יש את המשפט הזה, מבחן התוצאה. עוד פעם,
אני מאמין שלקוחות הראו לך את הדבר הזה, נכון? אוקיי, במבחן תוצאה, וואלה, בישראל קשה, לא יודע מה, כל מיני בושיט כזה. אוקיי, אבל יש כאלה שכן מצליחים? מה הם שונים ממך? כי אני, עוד פעם, כי אני נגיד שומע את ה... שנייה, מסכים איתך, קשה הכל. איך אתה חושב ואיך אתה פועל. סבבה, קשה בישראל. איך אתה חושב לגבי זה? האם המחשבות שלך לגבי הקושי בישראל מקדמות אותך או לא? ואיך אתה פועל? האם אתה יושב בבית? קשה בישראל, אי אפשר להרוויח. או שאתה בכל זאת מחפש הדרך כן להרוויח. כי בכל מקצוע יש כאלה שכן מרוויחים. השאלה, מה אתה עושה פה ופה? אבל אם אתה לא עושה לא פה ולא פה, אז אתה לא לוקח אחריות, ואז ברור שלא יהיה לך שום תוצאה בחיים שלך. כאילו, כמו שאמרת, מבחן תוצאה כרגע. כאילו, דיברנו על זה בהתחלה, שאם אתה ממשיך לעשות את הפעולות, מתי שאתה תגיע לתוצאה שאתה רוצה. אם אתה חושב בצורה טובה. כן, כן. וזה אבל גם מאוד מושפע מזה, כי אם אני חושב שוב, אם אני לא פועל, אז האם אני אחשוב שמגיע לי משהו בחיים? אם אני לא מתחיל עם בחורות, אני אחשוב שמגיע לי זוגיות? אם אני לא מסתכל על הכסף שלי ומתכנן דברים ופועל בשביל לעשות יותר כסף, אני אחשוב שמגיע לי להיות בפלוס? ודאי שלא. אני לא מטומטם. אם אני כל יום דופק ג'אנק פוד, אני אחשוב שמגיע לי להיות ברד פיט? כמובן שלא. ואז זה משפיע על זה, משפיע על זה, משפיע על זה. תשמע, זה תובנה שכל מיני צריך לשמוע. נכון. אני יודע, בשביל זה משלמים לי, אתה יודע. לא, עשיתי קריירה על זה. זה ממש באמת, כאילו, כל בן אדם שנמצא בנקודה שנמצא, אם הוא מרוצה או לא מרוצה, זה בדיוק זה. נכון. איך אתה רואה את הסיטואציה, והאם אתה עושה פעולות עם הדבר הזה, או שאתה... נכון, וגם אם לא הגעת לתוצאה, אגב, אתה היום בזוגיות? עדיין לא. עדיין לא, יפה, אבל אתה מרגיש היום הרבה יותר טוב? אני עצם זה שאני פועל... בדיוק, אתה רואה ולא הגעת לתוצאה. אז אותו דבר במחירות. כן. אם אתה ממשיך להוציא שיחות מחירה, אין בה, עדיין לא סגרת, אבל אתה עם עצמך מרגיש ששאלת את השאלות הלא נעימות, אגב, כמו שאמרת, הוצאת את המקסימום, אמרת את הדברים הלא נעימים. כמה אנשים מרגישים בנוח לדבר אליו כמו שאני דיברתי אליו? באחוזים? מעט מאוד. 1% בלחץ. 0.98, סתם. איזה מנתח אתה. לא משנה, אבל למה? כי אני רוצה לישון טוב בלילה. ואני יודע שאנשים צומחים מתוך האמת, גם אם היא כואבת ולא נעימה. ויכול להיות שהוא גם יגיד, בוא'נה, מי זה הטמבל המפגר הזה ואיך הוא מרשה לעצמו לדבר אליי ככה? אבל אם אני יודע לעצמי שזה מה שהרגשתי שנכון לי להגיד באותו רגע, וזה מה שהרגיש לי אמיתי, וזה הדעה האמיתית שלי, אז זה אותנטי, וזה עובר. ואני אומר לאנשים דברים שלא נעים לשמוע. ואו שהם ממש יאהבו אותי וישלמו לי כסף, או שהם ישנאו אותי ויגידו אני נוכל שרלטן, לא יודע מה. אין בעיה, אני מעדיף להיות או פה או פה. אני לא רוצה אמצע, לא רוצה אדישות. כי אדישות זה חוסר פעולה. הבנתם? ובשיחת מחירה, רוב האנשים מעדיפים שיאהבו אותם ושלא ישנאו אותם, אבל אז הם לא סוגרים. אז אני מעדיף שתאהב אותי ממש, תשלם לי כסף, או שתשנא אותי דיברנו על טראומות, אוקיי? והיה לי תקופה מאוד מאוד גדולה בחיים שלי, שהתוצאות בחיים שלי שיקפו את כמה אני מאמין או לא מאמין בהם. התוצאות שלי היו שווים לא משנה. שורה תחתונה, כל פעם שקיבלתי לא מבחורה או מכל בן אדם, אני הרגשתי את התחייה בתוך הגוף שלי. היום באמת זה על הזין שלי. באמת, כאילו. אוקיי, כי אתה מסתכל מה עשית ולא כאן. נכון, אבל כשבן אדם נמצא בתוך כביכול טראומות שלו במרכאות, הוא לא יכול כמעט ובלתי אפשרי להסתכל רק על הפעולות כי הוא מרגיש את זה בגוף. ולכן לדעתי, לעניות דעתי האישית, שם בן אדם כדאי שילך לטיפול. אני אגלה לך סוד. אם אתה מאמין שבגלל טראומות אתה לא יכול למכור, זה מה שיקרה. אם אתה מאמין שאתה יכול להיות עם טראומות ולמכור, זה מה שיקרה. מה שאתה מאמין, איך שאתה מרגיש, איך שאתה פועל, מה שתייצר. זה ככה פשוט. או שהוא עושה שם משהו במחשב, או שהוא ממש רושם כל מה שאני אומר לו. זה לא כמו שאתה אומר, אבל זה פוגש אותי. תקשיב, מעבר לזה... אני כאילו אוכל על עצמי סרטים תוך כדי התובנות. אם יש לך שאלות עכשיו, זה הזמן, במקום לכתוב, יהיה לך זמן לכתוב, אחרי זה גם מצולם. אני לא כותב את מה שהוא אומר, אני כותב איפה זה פוגש אותי. אין בעיה, בחיים אתה שלי. תוכל גם אחרי זה לראות את זה. בגלל זה, תנצל את זה שהוא כאן, כן. ואפשר לעשות את הדברים שיושבים עליך, כי... כן, חבר'ה, כי זכיתם בפורום מצומצם, כן? יש לכם... זה קטע של לשאול שאלות. כן, חד אני, משמעי. אתה יודע, בהרצאות אני לפעמים צולל אז זה העניין. תעזוב איזה שנייה, יהיה לך אחרי זה גם... יש לי פה שאלה. כן. יש לי פה שאלה, אתה יודע מה? יאללה. אז רגע, אני גם כתבתי את זה. אני מאמין
שמגיע לי, רגע, באמת יש איזה לקוח שאני עובד איתו, שאמרתי, בואנה, מגיע לי יותר כסף מולו, ידעתי לדרוש את זה וקיבלתי. אז אני שואל את עצמי, רגע, זה מה שקורה בחיים שלי, אני מאמין שמגיע לי מינוס? כאילו, יכול להיות שזה מה שאני מאמין שמגיע לי, אם זה מה שאני מקבל? זה מאוד תמוה. כאילו, זה כבר יושב על ערך עצמי, זה יושב, אני כאילו... מזדעזע פה עם השאלה. תשמע, איזה נוכחת את באלוהים, אחי. ומה התשובה? אני אספר לך סוד, אם אתה לא חושב שמגיע לך מינוס, ברגע שיקרה משהו שרק מקרב אותך למינוס, אתה לא תאפשר לזה לקרות. אם אני חושב שמגיע לי זוגיות שלא תבגוד בי, והבת זוג שלי בוגדת בי, מה אני עושה באותו רגע? חותך. אבל אם השארתי אותה בחיים שלי, אז אולי אני לא בטוח שמגיע לי בת זוג כזאת שלא בוגדת. כן. כי איך שאנחנו מתנהלים, זה מראה מה אנחנו באמת מאמינים. הדרך הכי טובה להיות בן אדם בריא, זה לא לעשן מלכתחילה. לא להפסיק לעשן. אתה מבין? אז לפי איך שאתה חושב על עצמך, אתה מציב גבולות בחיים. ואם לא הצבת את הגבול של המינוס, אז יכול להיות ששוב, אולי זה לא כזה חשוב לך, אולי יש ערך שיותר חשוב לך מהמינוס. אולי חשוב לך להרגיש בחופש ולהרגיש שאתה לובש דברים יקרים, יותר ממה שחשוב לך מה הספרה בבנק, שזה בסדר. זה משוואת ערכים טיפה שונה, אתה מבין? שהיא גם מאוד מושתתת על הילדות. שוב, אני גם גדלתי בבית שבו מינוס זה כאילו כללה, אין מצב בחיים שאני אהיה במינוס. כן, אני דווקא פעם שמעתי איזה מישהו תותח בנדל"ן שאמר, אין לי בעיה עם מינוס, פתאום זה קפץ לי לראש שאתה מדבר, שאמר, בונה, אולי למדתי את זה ממנו. שכאילו, הוא אומר, אני מינוס של 100,000 שקל וסבבה לי עם זה. אוקיי, יכול להיות. אני לא בא באותו זה, אני אוכל חרא על המינוס. אוקיי, אז זה בעיה, כי אתה לא אוהב את זה. השאלה מה אתה עושה בשביל לשנות את זה? הנה, יש לי 2 פעולות להיום. כבר כתבתי. כן. אותי בסקרן, אני סתם, יצא לי להקשיב למישהו שאומר, כן, חלק מהעולם היזמי והעולם העצמאי זה לקחת הלוואות בשביל לפתוח כל מיני דברים ולקחת סיכונים, כי ככה, כאילו, ככה הוא מאמין, כן? ככה הוא מאמין שעסקים זה צריך לפעמים להמר בגדול. אז הוא אומר שמינוס זה לא דבר רע, ואנשים הרבה פעמים מפחדים מהמינוס, אבל זה מה שממנף את הכסף בשביל להצליח. כלל, בסדר? בכל דבר בחיים. יותר מדי לחץ גורם לבן אדם לקרוס. לחץ במידה מסוימת מניע בן אדם. אוקיי? אם לצורך העניין את בעלת עסק, בסדר? והייתי עושה איתך את הדיל הזה של אקדח לראש. והייתי אומר לך, צריכה החודש להכניס 10,000 יותר מה שהכנסת עד היום בעסק. מלחיץ, נכון? אפשרי אבל? תמתחי טיפה לקצה, תשברי את הראש. כן, נכון? יופי. אבל אני אומר לך, תקשיבי תמי. עד חודש הבא צריכה להכניס 5 מיליון שקל בחודש. את אפילו לא היית ניגשת לזה, כי זה יותר מדי לחץ. אז אם אתה יודע שאתה בן אדם שסבבה לו עם המינוס, יכול לראות את הספרה הזו בבנק וזה לא מנהל אותו, אחלה. אבל אם אתה יודע שאם יהיה לך מינוס בבנק, או אתה תיקח איזושהי הלוואה, אתה כל יום תהיה ככה, אז אל תעשה את זה. וזה בסדר, ויש אנשים שהם כאלה, ויש אנשים שהם כאלה. יש אנשים שיהיה להם פלוס 400,000 שקל בעובר ושב, והם יחיו בסטרס מטורף. ואנשים שיהיה להם מינוס 400,000 שקל בעובר ושב, והם כאילו יהיו בסבבה צ'יל ובלי לחץ בכלל. אז צריך להכיר את עצמך. לחץ במידה שהיא סבבה, ולא אובר שאתה... אז שוב, תלוי בן אדם. אתה חושב שכל בן אדם מונע באיזשהו מקום מלחץ? כן? כאילו, כי לדעתי, דיברנו על זה בכנס וזה היה מאוד, נגיד אלכס דיבר על זה שהוא, זה שיש לו משרדים, זה מניע אותו לפעולה. הוא יודע, אני בטלפון אסגור. הוא הראה גם את יהודה ניב, שהוא מה שנקרא גם. והרבה פעמים יש אנשים שדווקא הלחץ הזה גורם להם דווקא לא בהכרח להגיע לתוצאות. לפעמים זה די משנה להם את הדרך, לפעמים במחירות אתה מאבד את הדרך כי אתה חייב למכור. תראה, שוב, אחד הדברים שהכי מפיל לאנשי מחירות ובעלי עסקים, זה הלחץ שלהם להפסיד את העסקה. נכון? מכירים את זה? אני חייב להגיע לעסקה שאני מוכן לאבד אותה. אני חייב לנהל איתו דו שיח שאני מוכן לעובדה שאולי הוא יקלל אותי, ישנא אותי, יגיד שאני מפגר ומטומטם ולא יודע שום דבר מהחיים שלי. כל עוד אני מוכן להיות בעמדה הזאת, אני יכול להביא בן זונה של סשן. אבל אם אני נורא מפחד ממה הוא חושב עליי, ורק אכפת לי לא, שיואב אותי בבקשה, שיגיד שאני טוב, אז אני אעשה דברים נחמד יותר, ואני לא אלחץ עד הסוף, ואני אשקול יותר מדי מילים. באותו דבר שיחת מחירה, וגם נשים אגב, בדיוק. אם אני בא שאני מוכן לאבד את העסקה, שם אני מביא את העסקה.
אבל אתה גם אותנטי גם, יותר. נכון, הרבה יותר אותנטי. נכון. לא נחמד כזה של הולך על ביצים. נכון. מה לך השאלה? קרה לך שבן אדם בא לך לליווי, אומר תקשיב, אני בעסק, אני ישן 4 שעות בלילה, 3 שעות, ימים שאני לא ישן, כבר אובר קיצוני, אוקיי, בפעולות במחשבות שלו, ואתה בתהליך הבאת אותו לאיזשהו מצב של איזון, הוא היה באובר סטרס, הוא היה כזה ממש, כאילו במצב הישרדותי, נקרא לזה ככה, ואתה הבאת אותו למצב שהוא יותר... ברור. איך עושים תהליך כזה? כאילו בן אדם בא לך במצב הכי נעול, הכי חייתי, איך אתה... קודם כל הוא חייב לחוות מספיק כאב כדי שהוא יגיד, אוקיי, ככה אני לא יכול להמשיך. כי אחד הדברים הכי הרסניים שקורים לבעלי עסקים, זה שמצליחים להגיע לתוצאות, אבל הדרך שבה הם הגיעו לתוצאות זה דרך שהם לא רואים את עצמם מתמידים בה. למה הרבה דיאטות לא מצליחות? כי אתה מצליח להביא את עצמך למצב שאתה מתמיד בדיאטה הזאת חודש, חודשיים, 3, אבל אחרי 3 חודשים אתה מתחיל לזלול כמו מטורף. למה? כי הדרך שהתאימו לך היא לא דרך שאתה יכול להתמיד בה. ואם איש מחירות אגב מגיע למצב שהוא כל יום יושב עד 10 בלילה במוקד, למה שהוא רוצה להיות איש מחירות? מי רוצה כל יום לעבוד מהבוקר עד הערב? אף אחד. אין בעיה תקופת למידה מסוימת. אבל כשאני הייתי איש מחירות חתרתי לסיים בזמן ולהביא תוצאות. כזה שוחק אותך לטווח הארוך? נכון? אני עושה היום את מה שאני עושה, אני לא רוצה לעבוד כל היום, אני רוצה הפוך, לעשות כמה שפחות לעבוד, להרוויח בשעות שאני עובד כמה שיותר כסף, כדי שאם בא לי, הנה, אתמול הלכתי לשחק כדורגל בערב, אני רוצה לראות משחק כדורגל, אני רוצה לצאת עם חברים, יש לי את האפשרות. אני חייב לבנות דרך שאני אוכל להתמיד בה והיא תרגש אותי, שאני אגיד, בא לי לחיות ככה. אבל אם אני בונה לעצמי עסק, שאני כל היום נונסטופ בעסק, חווה סטרס מטורף, לא ישן, למה שאני ארצה להתמיד בזה? הבנתי, כאילו, השאלה שאתה, כמו שאתה אומר, נגיד, כדורגל ודברים כאלה, אבל אומר לך, תקשיב, אני כל הזמן, הפיזית, כאילו, מנטלית, פיזית, העיניים שלי, הגוף שלי לא מכיר כדורגל, אני לא יודע מה זה עם חברים, אני לא יודע מה זה לראות כדורגל, איך אתה לאט לאט מוריד ממנו את המצב של האובר הישרדות, של בוא אחי, תרגע, תבין רגע מה... בדיקות בשטח, שולח אותו לעשות כל מיני פעולות, לקבל הוכחה. איך בן אדם מתחיל להוריד סטרס משיחות מחירה? הוא מנהל כמה שיחות מחירה, חווה קצת חרה, הוא רואה שזה לא כזה נורא, ואז הוא מצליח. אז אותו בן אדם, הייתי שולח אותו לעבוד פחות שעות, לקחת יום חופש. זה יגרד לו בגוף, בהתחלה הוא זה, אוקיי. ואז פתאום הוא יראה שפתאום דווקא התוצאות בעסק עולות, איזה קטע. ואז גם יש לו יותר זמן פנוי, גם העסק מייצר יותר, גם הוא ישן יותר טוב. זה לשנות לו את הגישה, שוב, הוא צריך להיות פתוח בראש לזה, כן? ולהגיע עם מספיק כאב כדי שהוא בכלל יפנה אליי. אבל זה הלכה למעשה, להראות לו איך הדברים האלה קורים. ענית לך על השאלה? כן, כי פשוט לי מרגיש שהיה תקופה באינסטגרם, היה נרטיב של תעבוד 14 שעות, תישן 3 שעות בלילה. תראה, אז אני אגיד לך משהו שהוא מאוד עמוק, יכול להיות שלא תבינו אותו, אבל אני נגיד בשלב בחיים שלי, התפתחות אישית עובדת בכמה תהליכים, אוקיי? בשלב הראשון אני הופך להיות מהבן אדם שלא משלם מחירים, לא עושה את הפעולות, לבן אדם שיודע לשלם מחירים ולעשות פעולות, אוקיי? ברגע שהגעתי למצב הזה, אני אחרי תקופת זמן מסוימת מתחיל לייצר קצת תוצאות, נכון? ברגע שהתחלתי לייצר תוצאות, העבודה שלי נגיד אישית עכשיו, זה לא לעבוד יותר קשה, זה לעבוד יותר חכם ולשחרר. בשיחה האחרונה שהייתה לי עם המאמן שלי, הוא אמר לי, אתה צריך הפוך, כמה שיותר נקות הראש, כדי שתעשה יותר כסף. פעם זה היה להוכיח לעצמי שאני יודע לעבוד קשה, היום אני יודע שאני יודע לעבוד קשה. אני יודע שאם אני צריך לעשות משהו, אני אעשה אותו. אני יודע שאם אני נכנס לתפריט תזונה, אני אעשה בדיוק מה שרשום שם. שאם אני שם לעצמי תקופת מרתון של לעבוד 14 שעות ביום, אני אעבוד את 14 שעות ביום, כי אני סומך על עצמי לעשות את זה. אבל זה לא אומר שזה מה שאני צריך. אני צריך הפוך, לעבוד חכם. לעבוד כמה שפחות, בקצת שאני עובד, להיות יעיל. חוק פרטו, מכירים? 80-20, יפה, 20% מהפעולות שאתה עושה מביאים לך 80% מהתוצאות. אז אני לא רוצה לעבוד יותר, אני רוצה להיות יותר יעיל בזמן שאני כן עובד. אני רוצה להגיד לך טיפה, זה יותר מכיוון של בן אדם שכבר לא רק בשיחות מחירה, אלא בן אדם שגם עושה תהליכים ועוזר לבעלי עסקים. איך אתה באמת מנהל, כמו שאמרת, את הפרטו שלך, את המשימות הנכונות ואת הסדר יום שלך. סתם ככה, לתת לכל אחד פה את את העצה, איך להגיע למצב, כי הרבה אנשים, הם מספרים לכם שהם עובדים. הם עושים את כל מה שלא צריך לעשות. גם לעשות מחירה, בפעמים, שיחת מחירה, נגיד, נדחקת לסוף היום, ואז אתה מספר לעצמך שלא יכלתי, ודוחה אותה. זה משהו שקורה עם הרבה מאוד אנשים שנגיד תחילת דרכם, או יש להם כל מיני חששות,
ולא מתעמתים עם המשימות. ומסתכלים אותי איך אתה מנהל את היום שלך, או את הלו"ז שלך, או את הצוות שלך, בשביל להגיע למצב שאנחנו עושים את הדברים שלא נעימים, אבל הם פרקטיים. שאלה מעולה. אני רואה ניהול זמן כדבר אחר לגמרי, ניהול אנרגיה. מה שמעניין אותי זה לא כמה שעות אתה עובד, זה שבזמן שאתה עובד תהיה אפקטיבי. עדיף לי שתעבוד שעתיים שבהם אתה באמת עובד, אתה בשיא האנרגיה שלך נותן בראש, מאשר שתישאר במוקד עד 10 בערב עם הלשון בחוץ. אתה מבין? אז זה גם הרבה תודעתית לפתוח לבן אדם את הראש לזה, ואני מחלק את היום שלי לפי פולסים של אנרגיה. אם אני יודע שביום שיש לי הרצאה, אני צריך אנרגיה, אז יכול להיות שאני אקבע פחות פגישות ביום הזה. ביום שאני מקליט פודקאסט, פחות פגישות ביום הזה. אתה שם ימים ספציפיים, שאתה נגיד אומר ביום מסוים, אני שם יותר פגישות או פחות פגישות? ברור. אבל באופן קבוע, או שזה... קבוע. כן? כי אני לא מנהל את הזמן שלי, מנהל את האנרגיה. אתה יכול עכשיו ביום לרשום לעצמך גם פודקאסט, גם פגישות, גם הרצאות, ולקבוע דייט עם האישה בסוף היום. ויכול שתצא איתה לדייט. אבל איך תהיה בדייט? האם תבוא אליה, וואי, מה, אין לי כוח, אין לי זה, או שתבוא אליה בשיא האנרגיה. במה זה תלוי? באיך אתה מנהל את האנרגיה שלך. אם אתה יודע גם להגיד לא לדברים, לא להסחות דעת, לא לטלפון, לא לאוכל כבד שמוריד את האנרגיה באמצע היום. אז יש לך באמת הנקודה הזאת של, אמרת יש ימים ספציפיים, יש לך נגיד יום ראשון, נגיד זה יום של פגישות, או 10 בבוקר, זה... לא, זה לא מחייב, זה יותר, אוקיי, מה המשימה שיש לי, מה רמת האנרגיה שאני צריך למשימה הזאת, ומה צריך לקרות במהלך היום כדי שאני אבוא עם האנרגיה המתאימה. אתה מבין? כן. אני נגיד יודע שאני בן אדם מופנם, אז יותר מדי פגישות, יותר מדי זה, אני לא יכול. מה ההגדרה שלך למופנמות? בן אדם שמתרוקן מאינטראקציות חברתיות. אוקיי. מעניין. כן. מעניין. שמעתי פעם מאדם שאומר שזה העסק, כאילו כמו שאתה אומר, שהוא זה מרוקן אותו, אשתו זה ממלא אותה, זה עדיין העסק שלו, הוא טוב בזה, הוא עושה זה, אבל הוא ממש למד שהוא צריך את האנרגיה לפני. אז כנראה שמעת אותי, כי האקסיט שלי הייתה מוחצנת, ואני הרבה פעמים הייתי מדבר על זה. ויש לי שאלה, אולי זה אישי. לא, זהו, אני שחררתי את ה... אתה היום עדיין עושה מכירות עם אלכס, או שכבר שחררת את המקום? לא, אני עושה, הדבר היחיד שאני עושה זה מכירות של תהליכי ליווי גדולים. נגיד השבוע סגרתי עסקה של כמה עשרות אלפי שקלים, ומדי פעם כזה או נגיד אם אני בא עושה ליווי למוקד, אז אני אעלה לקו, סתם כדי להדגים להם, לשבור להם אמונות מקבילות וכאלה. ומדי פעם אני יכול אחת לשבועיים נגיד לעשות שיחת מכירה, סתם בשביל הספורט, לשמור על כושר כזה. כן? אבל הכל זה שיחת מכירה, גם שיחת אימון זה שיחת מכירה. עכשיו אנחנו מנהלים שיחת מכירה. לי יש שאלה. מישהו בא לך לתהליך עם אגו ממש נפוח, אחד כזה שבטוח ב100%, לא רואה ימינה, לא רואה שמאלה, והצלחת איכשהו לרסק לו. אני לא אקח אותו מראש. אם הוא לא פתוח, תראה, אנשים שכל כך בטוחים בעצמם ולא מוכנים לפתוח את הראש שלהם ללמידה, אין מה לעבוד איתם. אני מראש, אני רואה בן אדם שלא מוכן לקחת אחריות, אני לא לוקח אותו. היו לי מלא לקוחות שרצו לשלם לי כסף, ואמרתי להם, אחי, אתה לא לוקח אחריות, אני לא רוצה אותך כלקוח. ואיך מזהים? בגישה הזאת אנחנו לא נצליח, אז אין לי מה סתם לקחת ממך כסף. איך מזהים נגיד דבר כזה בשיחה? זאת אומרת, הבן אדם מדבר נגיד בטונציה גבוהה מאוד, או שזה כבר... לא קשור לטונציה, זה מאוד פשוט. מי הבן אדם שהוא מאשים בבעיות שלו? אם הוא מאשים את עצמו, מעולה, יש מה לעבוד איתו. אם הוא מאשים גורמים חיצוניים, לא זה המדינה, לא זה הלקוחות, לא זה, אין מה לעבוד איתו. אגב, אני יכול גם לשנות לו את זה במהלך השיחה, אבל אם לא הצלחתי לשנות לו את זה, והוא אומר, לא, זה לא אני, זה לא אני, זה לא אני, אין בעיה, אם זה לא אתה, אז אתה לא יכול לשנות את זה. כלל בסיס, אם אני רוצה לשנות משהו בחיים, אני צריך להאמין שזה בר שינוי. ואם זה תלוי בי, אז אני יכול לשנות את זה, אבל אם זה תלוי במשהו אחר, אז אני לא יכול לשנות את זה. נכון? אז הבסיס להכל זה שאני אחראי על הכל. ואם אין את זה ללקוח שלי, ביי. זה נגיד נקודה שבן אדם יבוא ויגיד, יספר לעצמו בשיחת מכירה שזה לקוח לא טוב, וכאילו הוא יחליט שהוא... לא, אז אני מנסה להפוך לו את הגישה, כמו שאני עשיתי איתך, עד שבסוף שינית את הגישה, אבל גם יכול להיות שהוא יישאר בעמדתו. ואיך אתה שם את הנקודה הזאת במכירות, לבין מתי אני כאילו מפטר את הלקוח באובר קלות, לבין אני מעביר תהליך את הלקוח. אתה מבין מה אני אומר? זה מאוד מאוד אינדיבידואלי, וזה מאוד ההרגשה שלך עם עצמך. שוב, בסוף שאתה מנסה עד הסוף, אתה יודע שאתה מנסה עד הסוף. כשאתה מוותר, אתה יודע שאתה מוותר. כן, אני בא ואומר, זה מדהים מה שאתה אומר, זה כאילו, זה מאוד עצה למתקדמים. עכשיו, יכול לבוא בן אדם, שנגיד יש לו איזשהו כאב ומכירות טראומה,
והוא כל שיחת מכירה יספר לעצמו שזה לא לקוח המתאים, וכאילו, אני בחרתי לא לקחת אותו. מבין מה אני אומר? השאלה אם זה נקודתי פעם אחת, או שזה חוזר על עצמו. כי אם זה חוזר על עצמו זה דפוס, ואם זה דפוס, צריך לשנות אותו. אתה איש מכירות. אתה מסתכל על כן. לקוח. האיש מכירות כאילו. אני רוצה לזהות מגמות. זה שלקוח אחד אמר לך, אני צריך לחשוב על זה, זה לא אומר שאתה בחיים שלך חושב על דברים. אבל אם רוב הלקוחות שלך צריכים לחשוב על זה, וזו ההתנגדות שלהם, זה כנראה קשור אליך. כן. תבין, אם התחלת עם בחורה אחת והיא אמרה שאתה מטריד, זה לא אומר שאתה מטריד. אבל אם רוב הבחורות שאתה ניגש אליהן אומרות שאתה מטריד, כנראה הגישה שאתה ניגש אליה היא מטרידה. אתה מבין? אז השאלה אם זה חוזר על עצמו או שלא. חבר'ה, שאלה האחרונה, אחרי שאנחנו סוגרים. לכם איזה משהו? חבר'ה, תמי? לא, יש לי... לא, תמי איתי בליווי, יש לה גם אחרי זה אם היא תרצה. לדעתי החלק שקשה לי זה עדיין יש לי את משהו של הריצוי, ופתאום להפוך ולהגיד, להיות כמו שאתה אומר, להגיד את האמת בפנים, ולהיות הבן אדם הזה שכאילו בלי בולשיט בלי זה, אז כאילו יש מקום שקשה לי עוד איפשהו מאחור כזה, אפילו בלי מודע כזה. לא כואב לך מספיק על זה. אני פשוט הגעתי למצב שכל כך כואב לי לרצות אנשים, שאמרתי, אני ההפך הגמור. תשנאו אותי, תקללו אותי, רק אל תביאו אותי למצב שאתם חושבים על זה, או שאני מסיים את השיחה ואני שומע לכם חרטה. לא מוכן. אני מעדיף שתקלל אותי, תאיים עליי בתביעה, תעשה לי, רק אל תשקר לי. אל תשקר לי, לא מוכן. זה מבחינתי יותר כואב מהכל. זה נראה לי מהרגשה נוחות, כאילו ככל שעושים עוד שיחות מכירה, אז אתה מרגיש... הכאב עולה, אם את עוד חודש לא סוגרת, עוד חודש לא סוגרת, אתה אומר, די, כוס אימא שלו, אני אצא לו על אימא של החיים, שקלתי 1000 פעם, אבל הוא ייקח אחריות. וזה נקודת כאב. כן. זה גם טיפה לשים לעצמך כאילו אחרון. זה כמו שאומרת, ריצוי באיזשהו מקום, זה כאילו לרצות את כולם, ובסדר נכון. שהוא יאהב אותך, אתה יודע שאתה פוגע בעצמך באיזשהו מקום, שאתה... אבל תראה איזה קטע, דווקא שאתה בוחר בעצמך, ואתה אומר את מה שאתה חושב, גם אחרים מעריכים אותך יותר. נכון. האנשים האלה שאתם מכירים שכולם אוהבים אותם, זה האנשים הכי מסכנים שיש. כי הם לא אותנטיים בשיט. שימו לב, רוב האנשים המצליחים בעולם, יש להם קהל מאוד גדול של אנשים שמעריצים אותם, וקהל גם מאוד גדול של אנשים ששונאים אותם ולא אוהבים אותם. כי הם אותנטיים, הם מביאים את מי שהם באמת, ואז חלק מתחברים וחלק לא. אבל מי שכולם בסדר איתם, סימן שהם פשוט לא מספיק אותנטיים. כי מה קורה נגיד באח הגדול? שמים עליך מצלמות 24/7, רואים אותך בדיוק כמו שאתה, חלק אנשים מאוד לא אוהבים אותך, חלק לא. טוני רובינס, לדעתי הוא אחד שנראה שכולם אוהבים אותו. תתפלאי, יש הרבה אנשים שיגידו לך שזה שטויות במיץ מה שהוא מדבר. את פשוט, רוב האנשים שאת מכירה הם קהל של התפתחות אישית, אז זה מה שאת חובה. אני חושב שגם האנשים האלה, כמו שאמרת יפה בהתחלה, שאו שתאהב אותי או שלא, אבל שאני לא אהיה כזה פעם. אבל אני מזיז אצלך משהו. כן. ותמיד עם משהו אפשר לעבוד. גם אגב, גם בקליניקה ומי שעובד עם אנשים בתהליכים, אני מעדיף שאני אזיז משהו אצל לקוח, כמו שאיתו זה יצבן, אני מעדיף שהוא יתעצבן עליי מאשר שהוא יהיה אדיש וזה יגיד לי כן, כן, כן. כי אם כן, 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 אי אפשר לעבוד. אבל עם הכעס הזה, עם האנרגיה, אפשר לעבוד ולהפוך אותה בסוף להשראה, הערצה, מה שלא הרגשת בסוף, כאילו. או שאתה עדיין שונא אותי, יכול להיות, זה בסדר גם. שונא אותך, אחי. חברים.